בוקר טוב, הבוקר 4 לדצמבר 25, אני עם אלוף משנה במילואים בני קרייתי בביתו שבתל אביב. במפגש הראשון סיפר לנו בני על ילדותו, על לימודיו ביסודי ובתיכון, גיוסו לקורס טייס ועד נפילתו בשבי הסורי במלחמת יום הכיפורים. הבוקר נשמע איך בני ממשיך את החיים לאחר החזרה מהשבי והשיקום בבית החולים, על פעילות העסקית ועל הקדנציה בת 5 השנים כראש עיריית טבריה. בני, בבקשה. אז זהו, עכשיו אני עדיין בטיפולים רפואיים, בית חולים, שיקומים וכולי. סך הכל לקחו, שיפצו לי שיקמו לי את הפנים, החזירו את העין למקום ועוד כהנה וכהנה, וצריך איכשהו לקחת ולהחליט מה עושים הלאה. אז כל פסיכולוגים שהיו שם באו ושאלו אותי מה אני רוצה, אמרתי הכוונה שלי לנסות ללמוד. אמרו לי תשמע, יכול להיות שזה קצת מוקדם מדי, כי בסך הכל אתה רק חזרת עם חוויה טראומטית מאוד מאוד קשה, עם ראייה שהיא בעייתית, עם פגיעה במרכז שיווי משקל ושורה של פגיעות נוספות, ויהיה לך קשה מאוד ללמוד במצב הזה. וזה לא בטוח שזה טוב שתלך ותיכנס מיד לאיזשהו מסלול אינטנסיבי של לימודים, כי הסיכויים שלך להצליח הם לא גדולים, והחשש הוא שאם לא תצליח אז זאת תהיה נפילה אחר נפילה, לא כדאי. הגישה לחיים שלי היא גישה אחרת. אני בא ואומר שאם אני לא מנסה זה נכשלתי מראש. ולכן אמרתי להם תשמעו, אני הולך, אני מנסה, אני אעשה כמיטב יכולתי, אני לא אצליח, אז אני יודע שלא הצלחתי כי היו נסיבות אובייקטיביות שמנעו את זה ממני. אבל אם אני לא אנסה, זה להכריז על כישלון לפני שניסיתי בכלל. ולכן מה שעשיתי זה במקביל, התחלתי לעבוד בחזרה בחיל אוויר, במטה חיל אוויר. הכרתי את משה בר-טוב שהיה אז ראש מחלקה של ראש במטה חיל האוויר, רמ"ח תכנון, ודיברתי איתו והוא אמר לי כמובן שיש לי מקום אצלו, והתחלתי לעבוד אצלו במחלקה, רמ"ח תואר זה נקרא, תכנון וארגון, כאשר באותה תקופה החלו להיערך לקליטה של ה-F-15, ובמקביל התייצבתי יום אחד באוניברסיטת תל אביב, בשבועיים שלושה לפני תחילת הלימודים, אמרתי בואו נבדוק ונראה. הייתי מתוכנן מראש ללמוד הנדסה, אבל היה ברור לי שהנדסה, בבאר שבע, היה ברור לי שהנדסה אני לא אוכל ללמוד, אמרתי ללמד משפטים. התייצבתי בפקולטה למשפטים בתל אביב, ושאלתי עם מי אפשר לדבר. אנחנו ב-74. אנחנו ב-74. 74. סוף 74. אנחנו ספטמבר 74. אז אמרו לי, יש את מזכירת הפקולטה, חנה שוורץ, היא האדם הכי חזק פה בעצם בפקולטה, היא זו שמנהלת את הפקולטה. טוב. הגשתי לחנה שוורץ, ביקשתי לדבר איתה. מסתבר שהיא הכירה בצורה כזו או אחרת את הסיפור שלי, אמרתי לה, תשמעי, חזרתי. ההרשמה ללימודים כבר הסתיימה לפני זמן רב, אבל אני לא הייתי באיזושהי סיטואציה שיכולתי לקחת ולהירשם ללימודים במקום שבו הייתי, והשאלה אם יש איזושהי דרך שאני יכול לקחת ולהירשם באיחור ולהתקבל ללימודים באוניברסיטה כבר בשנה הקרובה. אז היא אומרת לי, תשמע, יש מסלול מיוחד שנועד למקרים מיוחדים שבהם אתה צריך לעבור ועדה כזו וועדה כזו ואחרת, ואחרי זה מבחן כזה ומבחן אחר, ואחרי זה פה ואחרי זה שם, ונתנה לי איזה רבע שעה סיפור של כל הטיילת שאתה צריך לקחת ולעבור, ואז בסופו של דבר, אחרי שעברת את כל הדברים האלה, וכולם משהו פה זה מגיע אליי, ואז אני יכולה להוסיף אותך לרשימת הסטודנטים. אבל היא אומרת לי, יש גם דרך אחרת. לקחה, הוסיפה את השם שלי לרשימת הסטודנטים. אבל היא אומרת לי, תדע לך, זה הסכם בינינו.
אתה בסוף כל סמסטר מגיע אליי עם התעודה שלך, ואתה לא מאכזב אותי. וכך היה. בסוף כל סמסטר, כמו ילד טוב, התייצבתי אצל חנה שוורץ, עם רשימת הציונים שלי, שהיא לא צריכה אותה ממני, כי הייתה יכולה לקחת ולראות אותה אצלה, וסיימתי את כל 4 שנות הלימודים לתואר בהצטיינות, מהסמסטר הראשון עד הסמסטר האחרון. עכשיו זה לא היה פשוט, כי אני לא רואה טוב, לא שומע טוב. קשה מאוד לקחת ולהתרכז, אבל היה ברור לי שזה המאבק שלי לחיים. במקביל גם המשכתי לשרת בצבא, בתואר. אחרי זה, כשהגעתי לשלב יותר מתקדם, וכבר הגעתי גם לנושא של ההתמחות, עברתי לפרקליטות הצבאית, וסיימתי באמת בציונים טובים מאוד את הלימודים לתואר ראשון. כשעדיין למדתי לתואר ראשון, כבר התחלתי לשמש כמתרגל בפקולטה למשפטים, בדיני עונשין, מתרגל של פרופסור יובל לוי, כך שצברתי ניסיון גם בהוראה. בשנת 1977, בפקולטה הכרתי את דפנה דפי, וב-1977 ניסינו, ולצערי ב-1978, לקראת סוף 1978, היא נפצעה קשה מאוד בתאונת דרכים, הייתה בלי הכרה, לאחר מכן עם הכרה מעורפלת, בית לוינשטיין, ומצאתי את עצמי גם לומד תואר ראשון שני, בעצם תואר ראשון כבר גמרתי, אבל לתואר שני, גם מלמד באוניברסיטה, גם משרת בצבא, וגם צריך לטפל באישה שנמצאת בהכרה מעורפלת בבית לוינשטיין. כשכולי, אני מדברים על 78, כולי הייתי בן 26. סיפור לא פשוט. בעקבות הסיפור הזה היה לי, התוכנית הייתה לנסוע ולהמשיך ללימודי דוקטורט בהרווארד. היו לי שני חברים טובים שלמדתי יחד איתם, והתוכנית הייתה, דרך אגב, דוקטור גדעון קלוגמן היה אחד מהם, ובבצ'וק, פרופסור בבצ'וק, הוא היה השני. התוכנית הייתה ששלושתנו נסע להרווארד, והם נסעו להרווארד, אני נשארתי בארץ, בלית ברירה. ואז ב-1979, אוגוסט 1979, השתחררתי מצה"ל, ופתחתי מיד משרד לעריכת דין פרטי שלי. עכשיו, במקביל לעבודה של השירות שלי במסגרת הפרקליטות, היה לי גם כמובן תפקיד בחיל האוויר, שאותו מילאתי לאורך השנים, וזה קצין תקיפה בפיקוד צפון, במבצע ליטני למשל, שהיה בשנת 1978, הייתי קצין התקיפה במפקדת חיל האוויר בפיקוד צפון, ולאחר מכן עברתי להיות סגן קצין תיאום אוויר באוגדה 36, זו האוגדה הסדירה של הצפון. ב-79, כמו שאמרתי, באוגוסט 79 השתחררתי, פתחתי משרד לעריכת דין והתחלתי לעבוד כעורך דין. זמן קצר לאחר מכן הצטרפתי למשרד של עורך דין ותיק בשם פרודוסר, המשרד היה בעוד של 31, וב-1981 התחלתי לקבל תיקי פירוק. הרקע שלי
הוא לא היה רקע רגיל משפטי, בגלל כל הפעילות שלי במסגרת חיל אוויר, היה לי קצת יותר ידע טכני וכולי. הנושא שעניין אותי במיוחד, כאשר התחלתי לעבוד כעורך דין, היה הנושא של הקמת מפעלי תעשייה. במסגרת הזאת טיפלתי בהקמה וליוויתי הקמה של מפעלי תעשייה רבים, ביחד עם גיסי לשעבר, נפטר לו מזמן, אילן פרטקין, אח של דפנה רעייתי, ובין היתר, יחד איתו ליוויתי הקמה של הרבה מאוד מפעלים, ממדגל ליל ים, דרך שקדיה בגבע, רב סמדן זיפי קבוצת שילר, סינגל זכוכית מסונתרת ביגור, צמד קיבוץ צאלים ומפעלים רבים נוספים. ומזה הגעתי לתיקי פירוק, מכיוון שהיה פירוק גדול של חברה בשם סמיכות ישראל, חברה תעשייתית, ומוניתי כמפרק, ובעקבות הפירוק הזה הגיעו לאחר מכן פירוקים רבים נוספים שאני אתייחס אליהם עוד מעט. ב-1982, יוני 1982, פרצה מלחמת שלום הגליל. עכשיו באותה תקופה הייתי סגן קטה של אוגדה 36, אבל קטה זה קצין תיאום אוויר. אבל הקטה היה בכלל בחול ולא היה בארץ, כך שאני שימשתי כקצין תיאום אוויר של אוגדה 36. אוגדה 36 הייתה אוגדה הסדירה של הצפון, ואנחנו נכנסנו ללבנון באזור של מסגד עם, ויצא לי, מי שהיה מפקד האוגדה זה היה אביגדור קהלני, שאנחנו בקשר טוב עד היום. יצא לי להוביל את האוגדה ביום הראשון, ועד שעליתי על מערב, הכלי שלי נפגע, הקמ"ץ שלי, עופר שדה, נפצע, אני עפתי מהכלי, הייתי בתוך המערב, למזלי סגן מפקד האוגדה שהיה שם באזור, עזר לנו לחלץ מתוך המערב, והחזרנו. מי זה אז גם מפקד האוגדה? תכף אני... לא חושב. עצור רגע. בכל אופן, סגן מפקד האוגדה עזר לי לחלץ, הצלחנו להגיע בנסיעה למקום שבו היה חפ"ק האוגדה, שם פיניתי במסוק את הקמב"ץ הפצוע, עשינו כמה תיקונים מאולתרים בכלי שלי והמשכנו למחרת בתנועה לכיוון צידון. בצידון היה קרב מאוד מאוד מעניין, שבמסגרתו מתן וילנאי שהיה אמור במקור להיות מפקד האוגדה, אבל בסופו של דבר מי שקיבל את התפקיד היה אביגדור קהלני, אז מתן ואני ניהלנו את כל הפעילות האווירית בכל מה שקשור לקרב בצידון, והמשכנו לאחר מכן לכיוון צפון, לכיוון ביירות. עכשיו באותה תקופה כבר הייתי משוחרר, כבר הייתי איש מילואים, שירתתי תקופה ארוכה מאוד במילואים, וכשחזרתי בעצם לא היה לי משרד, כי הודעתי עוד קודם לכן לעורך דין פודורצר שאני עוזב, ובינתיים מישהו אחר כבר לקח ונכנס במקומי. למזלי הטוב, איש יקר בשם יחיל גרטנר, עורך דין בשם יחיל גרטנר, בא ואמר לי, בני בוא, יש לי חדר במשרד, אתה מוזמן לקחת אותו. כך התחלתי לעבוד, בשנת 82, וכמו שאמרתי, באותה תקופה ניהלתי את תיק פירוק של סמיכות ישראל וסמיכות ישראל אקספורט. בעקבות, בהמשך, בפיצויים שהתקבלו בתאונת הדרכים של דפי, של רעייתי, קנינו נכס בצפון תל אביב ומקמנו שם את המשרד, ואז בדצמבר 1985 קרסה חברת קלרין. קלרין הייתה אז חברת הבנייה הגדולה ביותר בישראל. התקופה הייתה תקופה מאוד מורכבת. בחודש יולי 1985
קרה אירוע כלכלי יוצא דופן במדינת ישראל, בעצם הייתה הקפאה של שער הדולר, אז על 1,500 שקל ישן לדולר, כאשר חלק גדול מחברות הבנייה בארץ עבדו עם חוזים שבהם התמורות שקיבלו מבחירת הדירות היו תמורות שצמודות לשער הדולר. אנשים לא כך זוכרים, אבל האינפלציה הגיעה בארץ ל-400% לשנה, וזו הייתה תקופה מטורפת שהיית מקבל כסף ורץ מבנק לבנק להפקיד וריבית יומית, וזה היה בית משוגעים. ואז הגיע שמעון פרס, ושמעון פרס לקח והקפיא את שער הדולר, ובבת אחת זה היה מ-100 ל-0. אלא מה? בחודש יולי המדד עלה ביותר מ-20%. עכשיו, התקבולים של חברות הבנייה הוקפאו, בעוד שהתשומות עלו בחודש אחד בלבד ביותר מ-20%. חברות בנייה לא היו מסוגלות לעמוד בזה, ובאמת התחילה קריסה המונית של חברות בנייה, כשחברת הבנייה הגדולה ביותר שקרסה הייתה קלרין. מונו אז שני עורכי דין כמנהלים מיוחדים של החברה, ומונו להם 17 עוזרים, בגלל ריבוי הפרויקטים. אני הייתי אחד מהעוזרים, אני קיבלתי אחריות על 3 פרויקטים באשדוד. הכנתי מיד הסדרים ל3 הפרויקטים באשדוד, ואז שני המנהלים באו ואמרו לבית משפט שהם אין להם עניין בהמשך ניהול הקונצרן הקורס הזה, והם המליצו שאני אקבל, למנות אותי כמנהל מיוחד של כל הקונצרן. בית המשפט נעתר להם. צריך לקחת בחשבון, אנחנו מדברים עכשיו על חודש פברואר 1986. בחודש פברואר 1986 הייתי בן 33. כך מצאתי את עצמי בגיל 33, שאני מפרק של קונצרן ענק שהוא חברת הבנייה הכי גדולה בארץ. לקונצרן הזה היו שלוחות נוספות, כמו למשל קלאב הוטל, קלאב הוטל בטבריה, קלאב הוטל באילת. קלאב הוטל בטבריה היה כמעט מושלם, קלאב הוטל באילת היה בסך הכל שלדים של כמה עשרות וילות, ורק בקלאב הוטל, אם אני מדבר על טבריה, אז בטבריה היו מכורות 6,600 יחידות נופש, ובאילת היו מכורות 7,500 יחידות נופש. כך שאני מדבר על כך שבכל פירוק כזה, של טבריה קלאב הוטל, של אילת קלאב הוטל, אנחנו מדברים בסופו של יום על כמות מצטברת של 20,000 נושים. וזה חוץ מאלפי דירות שהיו במסגרת של קלרין. התחילה עבודה מטורפת, יום ולילה, 24/7, עברתי מהמשרד הקטן שהיה לי בצפון תל אביב, שכרתי בניין שלם ברחוב הירקון, הירקון 315, פינת יורדי הסירה 10, וביליתי בעצם כל השבוע במשרד, כשהייתה לי אפילו מיטה שם ומקלחת שם, ולא ידעתי מה זה בית. היה מגיע יום שישי שעה 4 אחר צהריים, יוצא מהמשרד, נוסע הביתה, הולך לישון, מתעורר במוצאי שבת, חוזר למשרד. ככה חייתי, ככה עבדתי. והצלחתי לקחת ולערוך הסדרים לכל הפרויקטים שהיו במסגרת של קלרין. את טבריה קלאב הוטל השלמתי את הבנייה והחלסתי. סיפרתי גם את הסיפור שהיה לי עם רפי הרלב כשמסרתי את המלון לניהול בשלב הראשון לרום מלונות, לחברת בת, חברה נכדה בעצם של אילת. את אילת קלאב הוטל בכלל עשיתי שם הסדר שכלל הריסה של כל השלדים של הווילות שהיו שם, ותכנון של מלון חדש. בנוסף למפעל הזה, מפעל המוצרי של דורזיב תעשיות, הייתי מעורב בהקמה כעסה, גם של מפעלים נוספים, בין אם מדובר בבית
דפוס וגם במפעל קרטון, ובנוסף מפעל שנקרא א' ב' אוויר, שפיתח טכנולוגיה חדשה לטיפול באוויר, משהו שמאוד עניין אותי, מאוד אתגר אותי, איך אפשר לקחת ולייבש אוויר, לא באמצעות מערכת מיזוג אוויר, ואז אתה גם מגיע לחיסכון גדול מאוד באנרגיה, בצריכת אנרגיה, אתה גם מגיע לזה שאתה מצליח לנקות אוויר מחיידקים, וזה חשוב במיוחד בבתי חולים. אני רוצה במילה אחת להתייחס לעניין הזה. כל אופן פיתחנו טכנולוגיה כזו של טיפול באוויר, שבצערי בשלב מסוים לא יכולנו להמשיך, מכיוון שחברות מיזוג האוויר הצליחו לנטרל את הספקים שלנו ומנעו מאיתנו את המשך פיתוח וטיפול המערכת הזו, מכיוון שהם ידעו שמערכת כזו יכולה לפגוע בצורה קשה מאוד בעסקים שלהם. אחד הדברים שאנשים לא יודעים, שבארץ מתים כל שנה אלפי אנשים מזיהומים שהם מקבלים בבתי החולים. זאת אומרת, אנשים שמגיעים לאשפוז, ובבית החולים הם נדבקים בזיהום כזה או אחר, וכמות המספרים בתחום הזה הם מספרים שמפילים ממש. במיוחד בפנימיות, נכון? כן, אבל לא רק, בכלל. המצב הוא שלפני כמה שנים 6,000 איש מתו מדי שנה בבתי החולים, 6,000 איש מזיהומים שהם קיבלו בבתי החולים. זאת אומרת, אנחנו מדברים על 500 איש בחודש, אנחנו מדברים על סדר גודל של כמעט 20 איש ביום, שמתים רק מזיהומים שקיבלו בבתי החולים. נעשה מבצע ענק להתמודד עם הבעיה הזו, הצליחו להפחית את כמות ההדבקה בזיהומים בבתי החולים, עדיין מדובר באלפים כל שנה שנדבקים ומתים. כשהיתרון של המערכת שלנו היה שהיא מסוגלת להוריד את הרוב המוחלט של החלקים מהאוויר, ולכן הגופים הראשונים שקנו את המערכות שלנו היו מכון ויצמן ובתי חולים, אבל לצערי הדבר הזה עמד לפגוע קשה מאוד ברווחי חברות מיזוג האוויר הגדולות, והן עשו מה שצריך מבחינתן כדי לקחת ולנטרל אותן. אחרי תקופה ארוכה של ניהול תיקי פירוק מורכבים וגם פעילות נלווית שלי כמו הפעילות התעשייתית שהזכרתי, די סבעתי, ואז החלטתי שאני רוצה ללכת לכיוון אחר, לחזור לאדמה. יש לי חיבור וקשר לאדמה, והחלטתי להקים חוות בודדים בנגב. עשיתי מחקר קטן, האזור שסברתי שיהיה האזור המתאים ביותר להקמה זה אזור שסמוך לשדה בוקר, אזור שהוא גבוה, בגובה רציני מעל פני הים, יש שם מאגר מים מליחים, זאת אומרת, שניתן לעשות בהם שימוש חקלאי למרות רמת מליחות גבוהה, מאגר תת-קרקעי גדול שנמצא שם. סימנתי לעצמי שטח, התוכנית הייתה להקים מטעי זיתים וקרמים, ולהקים שם יקב ובית בד. בין היתר הסתמכתי במחקרים שעשיתי גם על הפעילות הנפתית שהייתה באזור. מי שמכיר למשל את עובדת יודע שבעובדת היו גתות שבהן דרכו ענבים, וברור שאם היו גתות שבהן דרכו ענבים אז גם גידלו שם ענבים, כאשר אותה רמת מליחות גבוהה של המים שיש שם באזור יכולה לייצר רמת סוכר גבוהה בענבים עצמם, ואז אתה יכול לייצר ענבים עם איכויות מיוחדות, וזה היה הכיוון. אחרי שגיבשתי, נעזרתי כמובן גם בגורם מקצועי בתחום היין, והגעתי לשר הממונה כדי לקדם את הנושא של הקצאת קרקע. שר הממונה היה אריאל שרון, נפגשנו בלשכתו בתל אביב,
והצגתי בפניו, ואז אחד מהאנשים שלו אמר, תשמע, לחש לו באוזן, הוא לא משלנו, אני באותו זמן הייתי חבר מפלגת עבודה. הסתכל עליו שרון, שם בומבה על השולחן, אמר לו, כל מי שרוצה ליישב את ארץ ישראל הוא משלנו. באותו רגע התאהבתי בבן אדם. לא מעניין אותו, פוליטיקה, לא פוליטיקה, בהקשר הזה, אתה בא, אתה רוצה ליישב את הארץ, אתה משלנו. נדמה לי שזה קיים עד היום, כי אני רואה כשאני נוסע משדה בוקר למצפה רמון, מצד ימין יש איזה שלט, משהו של קרמים או יקב, על זה המדובר. לאחר מכן, בעקבות הפעילות שאני, אז אני הייתי הנחשון, החלוץ שרציתי לעשות, אני לא ביצעתי, תכף אני אסביר מדוע, אבל גילו שם, החוכמה לא מסורה לי בלבד, ואנשים נוספים גילו את היתרונות הגדולים של האזור הזה, ובאמת התפתח שם נושא של גידול קרמים למטרות, בעיקר לצורכי יין, ייצור יין. בינתיים בשנת 1997, אנחנו בחצי השני של 97, בזמן שאני עדיין שוקד על ההכנות להקמת אותה חוות בודדים שלי בנגב, פנו אליי אנשים של אביגדור ליברמן, ושאלו אותי אם אני יכול לארגן טיסה של כ-20 איש למולדובה. הייתי קשור באותה תקופה לחברת תעופה בשם אירואל שהקים אותה מיקי ויינשטיין, שהכרתי אותו מילדותו, והרמתי טלפון למיקי, שאלתי אותו אם המטוס הדו-מנועי שלו מסוגל לטוס מישראל למולדובה, הוא אישר וסגרתי איתו את הנתונים של הטיסה מישראל למולדובה, לקישינב, כאשר ביקשתי אישור להצטרף לטיסה, עד אז הייתי מוגבל ביכולת שלי לטוס למדינות מסוימות, ומאחר וכאן מדובר במשלחת מסודרת, וקיבלתי את האישור, כך שזו הייתה הפעם הראשונה שהתאפשר לי לטוס לארץ מזרח אירופי. יצאנו לדרך, שורה של בכירים שהיו אז בליכוד, ביניהם גם יושב ראש התאחדות בתי המלון של טבריה, אבי זנדברג. בדרך נקלענו למזג אוויר מאוד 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 קשה. שדה התעופה בקישינב נסגר, ולא הייתה ברירה, נאלצנו לנחות באודסה, שאז היה שדה נטוש כמעט לחלוטין, אנחנו מדברים על 97, כך שזה זמן קצר יחסית אחרי התפרקות הגוש המזרחי, והתפרקות ברית המועצות יותר נכון. אני זוכר את השיחות שהיו לי עם המגדל, ולא היו אורות מסלול בכלל, עד שהם הצליחו להדליק אורות מסלול, שגם כן היו, בקושי ראו אותם, אבל הצלחנו לנחות באודסה, ומשם אביגדור ליברמן הצליח לסדר תחבורה יבשתית למולדובה, דבר שהיה כרוך אז בסיכון גדול, כי האזורים האלה היו אזורים עם הרבה מאוד חבורות שודדים, חברות לא נשלטות. הגענו בסופו של דבר לקישינב, המטוס הגיע יום או יומיים אחרינו לקישינב, והייתה חוויה מאלפת לראות את המקומות שהכרתי רק מההיסטוריה ומהספרות, כולל חוויה מיוחדת שהייתה לנו, שהוזמנו על ידי הממשלה המולדובית לארוחת ערב בקריקובה. קריקובה זה יקב ענק במולדובה, יש שם תעשיית ייצור יין מאוד מפותחת, וביקב עצמו היה חדר שבו נהגו בכירי המשטר הסובייטי להתכנס ולאכול ארוחות ערב מאוד חגיגיות, ואנחנו יצאנו לקחת ולהיות, ליטול חלק, זאת אומרת, גם אותנו ערכו לארוחת ערב שם,
עכשיו, במהלך אותה נסיעה הופעל עליי לחץ כבד על ידי אבי זנדברג ובהמשך גם על ידי איווט להציג את המועמדות שלי לראשות עיריית טבריה. לי זה בהתחלה נראה קצת הזוי, הייתי גם במסגרת ההכנות שלי להקים את חוות הבודדים בנגב, אבל בסופו של דבר שורשים טבריאנים יש, ויש איזושהי אחריות ציבורית שחשתי וקשר לעיר, וחשבתי שיש לי מה לתרום, ובסופו של דבר נאמר לי, סגרנו לך, ליכוד, ש"ס, מפלגת העבודה, מפד"ל, אתה תהיה מועמד מוסכם, וברגע שאומרו לך אתה מועמד מוסכם של ליכוד וש"ס והעבודה ומפד"ל, אז בעצם הדרך שלך סלולה להיות ראש עיר, אין אף אחד שיכול באמת לקחת ולסכן אותך במערכת בחירות כזו. זמן קצר לאחר מכן קיבלתי טלפון מאריה דרעי. אריה דרעי אומר לי, תשמע, נכון שסיכמנו ונכון שהתחייבנו לתמוך בך, אבל צביקה כהן, שהיה אז ממלא מקום ראש עיריית טבריה מטעם ש"ס והיה האיש החזק בעירייה, היה יותר חזק מראש העירייה אז, הוא החליט שהוא רוצה להתמודד לראשות העיר, ואנחנו לא נמנע ממנו. אם הוא עומד על כך כי במסגרת הסיכום שלי צביקה היה אמור להתמנות לממלא מקום שלי, אבל הוא עומד על כך שהוא התמודד לראשות העיר, והסקרים אז ניבאו לו ניצחון גדול וחד משמעי, הוא היה 70% נדמה לי בסקרים כמועמד מוביל, ועם כל האי-נעימות ועם כל הצער ועם כל עדיין ברגע שצביקה עומד על כך שהתמודד, זכותו להתמודד, ואנחנו כמובן נתמוך בצביקה. הראשונים שמיד לאחר שפורסמה ההודעה שצביקה מתמודד וממשיך להתמודד, הראשונים שהודיעו על תמיכה בצביקה היו מפלגת עבודה, שאני נמניתי עימה. מי שהיה יושב ראש הוועדה המוניציפלית של מפלגת עבודה היה פואד בן אליעזר, והם העריכו שהסיכויים של צביקה הם טובים מאוד ושסביר להניח שהוא יזכה, והם מיד הודיעו על תמיכה במועמדות שלו לראשות העיר. לאחר הבחירות נפגשתי עם פואד, הזמנתי אותו לארוחה, כי הבן אדם היה פוד פרוססור רציני, אתה רוצה לדבר עם פואד? תזמין אותו למסעדה. מסעדה, סיפרתי לו סיפור, אמרתי לו שיום אחד אדם מתקשר ליומנאי של המשטרה, הוא אומר, תשלחו מהר ניידת לכתובת זו וזו, יש פה 2 ליכודניקים שמעוניינים בחדר המפלגות. יומנאי אומר לו, 100% אדוני, אנחנו מיד שולחים ניידת, אבל איך אתה יודע, מה פתאום ליכודניקים? אולי הם חברי מפלגת עבודה. הוא אומר לו, זה נורא פשוט, הוא אומר. אם הם היו חברי מפלגת עבודה, הם כבר היו עושים את זה אחד לשני. אז זה גם היה סוף הרומן שלי עם מפלגת עבודה. ומכיוון שאתה לא יכול להיות לאחר כראש עירייה בלי איזשהו בית פוליטי, ומכיוון שבסופו של דבר מי שאימץ וחיבק אותי בחום הייתה מפלגת הליכוד, אז הצטרפתי לליכוד, ובתוקף העובדה שהייתי גם חבר ליכוד וגם ראש עירייה, על פי החוקה של הליכוד הפכתי להיות גם חבר מרכז לכל ימי חיי. כך שמצאתי את עצמי בבית פוליטי שהוא שונה לחלוטין מהבית שבו גדלתי, והייתי חבר ליכוד עד שראיתי שהליכוד עובר שינויים שאני לא יכול לקחת ולא יכול לקבל אותם ולא יכול לחיות איתם. מה שקורה היום זה ממש לא, אני
מאמין שלי, ולכן בשלב מסוים גם הודיתי, באמת הודיתי, כי קיבלתי המון תמיכה והמון אהבה, הודיתי ועזבתי. בכל אופן, אז מצאתי את עצמי לבד, בלי ליכוד, בלי ש"ס ובלי מפלגת עבודה, ואז נסעתי עם ציון פיניאן שהיה ראש סניף הליכוד בטבריה, נסענו לביבי כדי לחתום על ההסכם של תמיכה במועמדות שלי של הליכוד. מגיעים ללשכה של ביבי, ראש ממשלה, יום שישי, צהריים, צריכים להיכנס כדי לחתום על ההסכם. יושבת לו איציק מרדכי, שהיה שר הביטחון, לא מוכן לצאת, ואומר לביבי, אתה לא חותם על ההסכם הזה. מדוע? לאיציק מרדכי יש אח שקוראים לו מוטי מרדכי, שהוא היה איש ליכוד בטבריה. והוא בא ואמר דבר מאוד פשוט, הוא אומר, מה אתם מחליטים בשבילנו? אני רוצה להתמודד לראשות העיר. אם ציון פיניאן, שהיה ראש סניף הליכוד, לא רוצה לקחת ולהתמודד, הוא מעדיף לוותר. הוא אומר, אז אני מספר 2, זכותי להתמודד. קיצור, איציק מרדכי ישב בלשכה של ביבי עד כניסת, עד למצב שהיה ברור שאנחנו לא נוכל לחזור לטבריה לפני כניסת שבת, היינו צריכים לחזור, לא הסכם, לא שום דבר, הליכוד הולך בכלל לפריימריז בטבריה, לקבוע מי יהיה מועמד הליכוד לראשות העיר, אז אין לי גם את הליכוד. אני לבד עכשיו. אני לבד אמרתי עכשיו שתי אפשרויות, או שאני מקפל את העסק וחוזר לתוכנית המקורית שלי, או הציבו בפני אתגר, נרים את הכפפה. התלבטתי, החלטתי להרים את הכפפה ולהתמודד. למרות שאין לי שום מערכת תומכת, כספים שלי, מקורות כספיים שלי, אני אעמיד אותה. בהתאם למערכת האמצעים שלי, שברור שהיא פחותה ממערכת האמצעים שיכולה להעמיד מפלגה גדולה, כי זה בא לידי ביטוי לא רק בכסף, אלא גם בכמות פעילים, במערך לוגיסטי, בשורה ארוכה של דברים. ולאט לאט התחלתי לבנות לעצמי את המעמד בטבריה, הרבה מאוד חוגי בית, יחסית מעט פרסום בגלל העובדה שבכל זאת הייתי מוגבל באמצעי, והתחלתי לעלות בסקרים. ככל שעליתי בסקרים, ככה מתמודדים נוספים באופן טבעי ירדו בסקרים, עד שבסופו של דבר היה ברור שיש ראש חץ של שני מועמדים, זה צביקה כהן ואני. בשלב מסוים גם בליכוד הבינו שאין להם סיכוי במסגרת מועמדות לראשות עיר, והחליטו לתמוך בי, מפד"ל תמכו בי, הייתה עוד מפלגה שהיום כבר לא קיימת, הדרך השלישית גם תמכה בי, והגענו בסופו של דבר ליום הבחירות, כאשר יש שני מועמדים, זה צביקה כהן ואני. עכשיו, בפגישות שהיו לי עם אריה דרעי, אריה אדם סופר חכם. הוא בא ודיברנו, הוא אמר לי, תשמע, מצטט אריה דרעי, הוא אומר, אני המלצתי לצביקה שלא יתמודד מולך, מכיוון שברור לי שאתה תוביל בסופו של דבר למצב שבו אתם תהיו אחד מול אחד, והציבור עדיין לא בשל לראש עירייה מטעם ש"ס. מה גם שהכוח שלנו זה להיות תמיד במספר 2, ואז אתה יכול להשיג יותר עם פחות ביקורת ציבורית. בכלל, אריה הוא דרעי, אחד האנשים היותר חכמים שיש בפוליטיקה הישראלית, צריך לקחת את זה בחשבון. לטוב, לרע, אני לא שופט כרגע, אבל הוא אחד האנשים היותר חכמים בפוליטיקה הישראלית. ובאמת הבאתי את זה למצב שזה יהיה צביקה מולי. עכשיו, לקראת הבחירות הייתה שורה של אירועים שקשה מאוד לקחת ולהסביר אותם בצורה לוגית. למשל, הרב כדורי היה אמור לקחת ולהיות בעצרת בחירות בטבריה,
כמה ימים לפני הבחירות, ובא האצטדיון, היה אמור, כמה שאני זוכר, להגיע עם הליקופטר, לנחות במגרש, לדבר לאנשים ולשים אותו חזרה לירושלים, ואז מתייצב אצלי כמה ימים קודם לכן, מישהו שאני לא מכיר, מבקש לדבר איתי. בבקשה. בוא נשמע, אני קרוב משפחה של הרב כדורי, והרב, אתה יודע, שאמור להגיע לאירוע בחירות, כנס בחירות של ש"ס, הוא לא יגיע. מדוע? הוא בדק ומצא שלא צביקה מיועד לשמש לתפקיד ראש עירייה, אלא אתה. ומבחינתו הוא מרגיש שאם הוא יבוא ויגיע, זה יהיה נגד רצון השם. עכשיו, מה? זה מה שנשלחתי למסור לך, ומקווים שתעשה את הדבר הנכון בעיני השם. יום לפני הבחירות, אני לקחתי זמן לעצמי, בכלל הייתה לי מערכת בחירות קצת משונה, כי חלק גדול ממערכת הבחירות הייתי בכלל בשירות מילואים, האנשים שלי כמעט קיבלו התקף לב, כשאמרתי להם שאני בשבועיים של לפני הבחירות, רוב הזמן אני אהיה בכלל במילואים. בכל אופן, ביום שלפני הבחירות, אחר הצהריים, הלכתי לקבר רבי עקיבא, להתמודד עם עצמי במחשבותיי. שרבי עקיבא היה ידוע כסמל לעוז, לנפש, ואז אני מקבל טלפון מפתיע. ממי? מהעוזר של הרב קוק, בטבריה. הוא אומר לי, הרב מבקש להיפגש איתך אם זה אפשרי. זה לא ברור. איפה אתה נמצא? אמרתי לו, אני נמצא כרגע בקבר רבי עקיבא. הוא אומר, הרב מגיע. הרב אמר לי, אני ידעתי שאתה בקבר רבי עקיבא, וגם היה ברור לי. והוא אומר, תראה, אתה יודע שאני תומך בצביקה כהן, יש אצלי אפילו מטה של צביקה כהן. אבל מה שנגזר משמיים, שמחר אתה תיבחר, אתה תהיה ראש עירייה. הוא אומר, נפלאות דרכי השם, אבל זה מה שהולך להיות פה. ואני מקווה שתדע לעשות את הדברים הנכונים, כי אם השם בחר בך, הוא כנראה יודע למה. אמרתי לו, כבוד הרב, אם אני יוצא מנקודת הנחה שאתה הרי מאמין בכל מה שאתה אומר לי, אז תדע לך שיש אנשים אצלך במטה שמתכננים מחר לעשות בלגן. הוא אומר, אתה יודע מי? אמרתי לו, כן, אני יודע בדיוק מי. יש לי מערך מודיעיני שלי אצלכם, ואני יודע בדיוק מי. אלה האנשים. תדאג שלא יהיה בלגן מחר. אני לא רוצה שאנשים ייפגעו במערכת הבחירות. והוא סידר את זה. לימים, דרך אגב, נפגשתי עם אבא שלו, שהיה רב באזור רמת גן, ונודע לי בכלל שאנחנו קרובי משפחה, בצורה כזו או אחרת, לא ידעתי על זה קודם. צביקה כהן, שהתמודד מולי, הפך לימים ידיד נפש שלי, ואני אוהב אותו אהבת נפש. הוא איש מדהים. אגב, הוא בהחלט ראוי להיות ראש עירייה, לא רק בטבריה, הוא בהמשך אחרי זה נהיה ראש עירייה באלעד, היום הוא ממלא מקום ראש עיריית ירושלים, אבל אני אוהב אותו אהבה ענקית, צביקה. אנחנו בתקופה האחרונה לא בקשר הדוק, אבל הוא חבר אמיתי. בכל אופן, צביקה סיפר לי שהוא ועדנה ידעו שהוא לא ייבחר לראשות עיריית טבריה, אחרי שהם הלכו לרב דוד אבוחצירא בנהריה, רבי דוד.
וביקשו ממנו ברכה לראשות עיר, והוא אמר, מה שאני יכול לתת לכם זה רק ברכה. ברגע שהוא לא נתן להם ברכה לראשות עיר, הוא אומר, בני ידעתי שסביר להניח שלא ייבחר. בכל אופן, הבחירות התקיימו, צוותי הטלוויזיה נערכו במטות לקראת פרסום תוצאות המדגם. הערוץ השני, רוב הערוצים, רוב הצוותים היו במטה של צביקה, מתוך הערכה שצביקה הוא זה שזוכה. אני חושב שהערוץ היחידי שערך שאני אזכה היה הערוץ הראשון אז. ומפורסמות תוצאות המדגם, אני מקבל 58%, צביקה 42%. זאת אומרת, זה כבר לא פער שהוא בתוך תחום של השגיאה הסטטיסטית, אלא פער גדול ומובהק, ופער שברור שאי אפשר לגשר עליו, ואלה היו גם תוצאות האמת. ואז מצאתי את עצמי, כשאני ראש עירייה נבחר, לעיר שבכלל העירייה נמצאת בשביתה כבר תקופה ממושכת, בגלל שלא שולמו משכורות לעובדים. לאורך כל התקופה של השנים קודם לכן לא שולמו משכורות בזמן, היו פיגורים בתשלום, לא היו העברות סוציאליות, לא. המצב היה על הפנים שם. ראש העירייה שהיוצא כבר לא היה בעיר, לקח את הרגליים ונסע. יש 19 ימים ממועד הבחירה ועד המועד שבו אתה נכנס פורמלית לתפקיד. בתקופה הזו אתה ראש עירייה נבחר, אתה עדיין לא ראש עירייה מכהן, זאת אומרת עדיין אין לך סמכויות. אני במצב הדברים הזה בבוקר של מחרת הבחירות, שעה מוקדמת בבוקר, כבר התייצבתי בעירייה, נכנסתי ללשכה, אמרתי אני כאן וזהו. מרגע זה אני מריץ את העסק, לא חפיפה, לא שום דבר, לא כלום, מרגע זה אני מריץ את העסק. ואז אני רוצה לשאול אותך רגע, לדעתך בעצם הציבור הדתי או המנהיגים הדתיים, הרבנים, הם זה שגרמו, אלה שגרמו לזה שתהיה ראש עיר ולא צביקה? או שמה זה ברכה שהם נתנו, או שזה בדיוק מצביעים בקלפי? תראה, מי שקבע זה מצביעים בקלפי. אף אחד מהמנהיגים האלה לא הביע את דעתו באופן, לא פרסם את דעתו. כלומר, לא הייתה להם השפעה ישירה על זה שאתה נבחרת. לא, הם באו והם נתנו לי, זה לא מגיע לכנס בחירות, הוא לא מסביר למה הוא לא מגיע, היה כבר אז בא בימים והוא לא מגיע, וזה נפגש איתי בסך הכל ערב הבחירות לפגישה בארבע עיניים, הרב קוק, על הפגישה של צביקה עם הרב דוד אבוחצירא, לא ידעתי בכלל. כך שהם לא נטלו איזשהו חלק במערכת הבחירות. מצד שני, אני יודע שהרבה מאוד חרדים, במיוחד נקרא לזה החרדים הוותיקים של טבריה, הרבה מאוד מהחרדים הוותיקים של טבריה הצביעו עבורי. עכשיו, היו לזה כמה סיבות. סיבה אחת, למרות שהקמפיין נגדי היה קמפיין של אני הולך לפעול נגד הדת, נגד המסורת, אני הולך לסגור מוסדות של תורה וכולי, וחלק מקרובי המשפחה שלי עבדו למשל במוסדות שנקראים תפארת טבריה, של הרב דוד דרלי, שזה צדיק שעומד בפני עצמו. והם באו ושאלו אותי, דבר איתנו ישירות, אנחנו משפחה, אתה הולך לסגור, אתם אומרים שאתה הולך לסגור את מוסדות תפארת טבריה, אתה הולך לסגור את מוסדות תפארת טבריה, אמרתי למה? אני אסגור את מוסדות תפארת טבריה? תעזבו את... אמרתי להם, אתם הכרתם את סבא שלי. סבא שלי היה דמות מאוד מאוד ידועה בטבריה, הוא היה גם המכין של לבר מצווה. של הרבה מאוד מוותיקי טבריה, כולל החרדים של טבריה. הוא עצמו היה חרדי, הוא דרך אגב
כל השנים תמיד אמר שהאדם חייב ללמוד כל יום לפני עבודה ואחרי עבודה, לא במקום עבודה. קם ב4 בבוקר, יושב לומד, הולך לעבוד, חוזר מעבודה, תקלח, מתארגן, אוכל, יושב לומד. כל שנותיו האחרונות הוא בילה במוסדות אור תורה, זה בישיבה שצמודה לקבר רבי מאיר בעל הנס. אמרתי, מה אתה פונה? אני לא נגד דעת, להפך. יש דבר אחד שכן, אני אומר לכם, יש אזור של הסטטוס קוו, שזה האזור שבו יש פעילות גם בשבתות. עיר תיירות לא יכולה לחיות בלי שיש לה גם פעילות בשבתות, ועל הדבר הזה אני אקפיד. שהאזור הזה ימשיך לפעול, ימשיך להתקיים, כי אחרת נסתם הגולה על טבריה. אבל לפגוע במוסדות דת, בשום כוונה ושום דבר, והרבה מאוד מהם בקטע הזה סמכו עליי יותר מאשר על מי שהתמודד מולי. כי אני לפחות נקי מאינטרסים, אין לי אינטרס כזה או אחר, ואני לא שייך לא לפלג כזה או אחר של הציבור החרדי. כן, אני מבקש להמשיך בעוד כמה סיפורי טבריה לפני שנוכל להמשיך הלאה, מכיוון שהדברים הם באמת מאוד מאוד חשובים לי, יקרים לי, נמרים, כמו שאני קורא לזה, מדם ליבי. עכשיו אני חושב, זה מפעל חייך טבריה? זה חלק המשמעותי בחייך? זה אחד המפעלים היותר משמעותיים בחיי. בהחלט אחד המפעלים היותר משמעותיים בחיי. כמה שנים היית ראש עיר? הייתי 5 שנים, הייתי קדנציה אחת. לא התמודדתי לקדנציה נוספת. בכל אופן, קיבלתי את טבריה כמו שהסברתי עם גירעון ענק, והחלטתי שאני חייב לצמצם את הגירעון הזה, מכיוון שאחרת אתה לא מסוגל לנהל באמת עיר בצורה טובה כשאתה נמצא בגירעון, כאשר רוב המשאבים שלך הולכים לפירעון חובות, פירעון הלוואות וכו'. ונקטתי בצעדים מרחיקי לכת. במערכת הבחירות שלי, אחד הדברים, דיברתי על 2 דברים ששוב, אותם אנשים שליוו אותי מאוד מאוד לא אהבו שאני מדבר עליהם, אמרתי להם שאני פעם אחת צריך לייעל את העירייה, במשמעות היא קיצוץ גדול מאוד בכוח אדם, ופעם שנייה הייתה תרבות שלי תשלום מיסים, ובטח על ידי מקורבים. מקורבים לא משלמים מיסים עירוניים. נוצר מצב שבו מצד אחד מצבת העובדים של העירייה התנפחה והתנפחה והתנפחה, כי כל ראש עירייה שהגיע הביא את האנשים שלו, אבל לא שחררו אנשים, לא ניתן היה גם לשחרר אנשים שכבר היו בעירייה, ואז אתה מגלה פתאום שאתה נמצא עם איזה 1,000 עובדים בעירייה, שלא כולם יש עבודה, באמת. ומצד שני אתה מגלה שחלק גדול מהאנשים לא משלם מיסים עירוניים, ואתה חייב לשלם, אתה חייב את הכספים האלה. יותר מזה, כשאתה בא ומבקש סיוע, שהוא סיוע ממשלתי, באים ואומרים לך, לך תגבה קודם כל את החובות שמגיעים לעירייה, אחרי זה תבוא לבקש סיוע. תעשה אתה מה שמתבקש ממך. ולכן אחד הדברים שלאחר בחירתי, התחלתי בסדרה של פגישות וישיבות עם ועד העובדים, כדי להגיע איתם להסכמה לקיצוץ מאוד ניכר במצבת כוח האדם. אין שום ועד עובדים שאוהב את זה, אבל הבאתי להם לא מעט דוגמאות של אנשים שרשומים כעובדי עירייה ולא עובדים כעובדי עירייה. אמרתי להם, זה יכול להיות שאתם נותנים יד ותומכים באנשים שהם לא, מגינים על אנשים שהם לא באמת עובדי עירייה. לדוגמה, היה מישהו שעבד כנהג מונית, והיה מחתים בבוקר כרטיס, הולך לעבוד כנהג מונית, חוזר אחר הצהריים, מחתים כרטיס. עכשיו אם הייתה לו נסיעה ארוכה, אז מישהו היה מחתים כרטיס בשבילו. מסמין אדם כזה לשימוע, אתה אומר, תשמע, יש לי, הנה הראיות מצולמות, שאתה מקבל לו משכורת מהעירייה, ורשום כעובד עירייה, אבל הוא לא עובד עירייה. אז הוא מסתכל עליי, ואומר לי, אני לא מבין מה הבעיה שלך.
הוא אומר, הסידור הזה כבר עובד הרבה שנים, ואף אחד עד עכשיו לא התלונן. אז בהתנהלות לא פשוטה מול ועד העובדים, שעשה כמובן כמידה וכתוב כדי להגן על עובדים, הצלחתי לצמצם את מצבת כוח האדם בקרוב ל-30%, שזה קיצוץ מאוד מאוד רציני. אז גם גיליתי דבר אחר, שכל עובד עירייה שאני מפטר שהוא מעל גיל 40 לפי חוקת העבודה זכאי לפנסיה, ואז הוא מקבל משכורת בלי לעבוד בכלל. שזה גם כן צרה שהיא עומדת בפני עצמה, במיוחד עד כשהיו הפנסיות התקציביות. היום הפנסיות זה פנסיות צוברות, זה כבר סיפור אחר, אבל אז כשהפנסיות היו פנסיות תקציביות, התברר לי שהתשלומים לפנסיות התקציביות הם תשלומים שמהווים חלק גדול מהתקציב של העירייה. לגבי המיסים, מראש הצהרתי במערכת הבחירות שבכוונתי לדאוג לזה שכולם ישלמו מיסים. זה התקבל בסקפטיות רבה, אבל לאחר שנבחרתי החלטתי שאני לוקח ומיישם את זה. והכנתי תוכנית שבמסגרתה קבעתי יש אפשרות לאותם אנשים שצברו חובות, כי החובות שלא שולמו אלא חובות שנצברו והופיעו בספרי העירייה כחובות שמגיעים לעירייה. לכן גם אמרתי שמשרד הפנים תמיד אמר לי, לפני שאתה מבקש כסף מאיתנו או סיוע מאיתנו, תדע קודם כל לגבות את מה שמגיע. הכנתי תוכנית שכללה גם ויתור על חלק גדול מהחובות, ואני זוכר שהגיעו ממשרד הפנים, אמרו לי, תשמע, מה, אתה הולך לקחת לוותר לאנשים על מאות אלפי שקלים של חובות? אמרתי, אתם יודעים, בואו תשלחו לי נציג מטעמכם. לקחתי אותו בשגון ד' לאישה נכה, הייתה עיוורת, מרותקת לכיסא גלגלים. אמרתי, בבקשה, יש לה 300,000 שקל חוב. גרה בדירת חדר בשיכון ד'. אפשר לגבות אותו? איך אישה כזאת מגיעה ל-300,000 שקל חוב? דוגמה, נגיד שזה לא 300. נורא פשוט. בגלל חוסר היכולת שלה, אף אחד לא הגיש בקשות מתאימות לפטור מהארנונה. והייתה זכאית לקבל פטור. עכשיו, אם אתה לא מגיש בקשה לפטור, אתה לא מקבל אותו. מצד שני זה מופיע חוב בספרי העירייה, ואומרים לך לך תגבה. לך תגבה מכיוון מה אתה רוצה סיוע? לפני שאתה בא לבקש סיוע חיצוני, תדאג לגבות מה שמגיע לך. אמרתם, אני רוצה לקחת ולעשות מהלך פרטני, במידה ואני רואה שיש מצב שבו אדם שזכאי לפטור, לא מקבל אותו בגלל שאין לו את היכולת לבקש אותו, לדאוג לתת לו אותו. ובסופו של דבר משרד הפנים משתכנע, קיבלו את התוכנית שלי, ומפחות מ-60% גבייה של ארנונה, הגענו ליותר מ-90% גבייה בארנונה. היינו אחת הערים המובילות בארץ בגביית ארנונה. שוב, בטח שהפטורים מילאו חלק מהתקציב שלא מומש. כלומר, קודם לא היו פטורים והיה חוב על הנייר, היום יש פטורים ואין חוב על הנייר. מצד שני, אני לא יודע אם התזרים או הכסף שנכנס היה יותר גדול. כן, אבל כי אחד התנאים שלי היה, אתה רוצה לקבל מורטוריום, אתה רוצה לקבל ויתור על החוב, אתה חייב עכשיו להיכנס בצורה מסודרת למערכת התשלומים. מגיע לך פטור, מגיע לך הנחה, תקבל. אם אתה לא שילמת רק בגלל שהיית מקורב בצורה כזו או אחרת לגורם פוליטי כזה או אחר, זה נגמר. אתה צריך לקחת ולהיכנס בצורה מלאה, שלמה ויפה למעגל המשלמים. וראה איזה פלא. עבד? עבד לגמרי. אני אומר, עברנו את 90% גבייה. עכשיו, אני זוכר אירוע שהיה לי בתחילת הדרך. אז באותה תקופה אפשר היה לרדת לרכוש אישי של בני משפחה. זאת אומרת, העיריות חשבו שאפשר לרדת, ואי אפשר היה לרדת לרכוש
אישי של בעלי תאגידים. היום יש כבר איזשהו מנגנון שמאפשר לך, אם יש בעל חברה, יש לחברה חוב, יש דרך מסוימת שאתה יכול לקחת ולהגיע אליו גם לרכושו הפרטי, אז לא היה. אבל חברת הגבייה, כדבר שבשגרה, כאשר אדם לא נמנע עם מקורבנו, לא שילם, החברה לא שילמה, הייתה חברה שהיו לה שטחים באזור התעסוקה של טבריה עילית, ולקחו ועשו עיקול והוצאה מהבית הפרטי של הבעלים של החברה. וזה היה בניגוד מפורש להוראה בכתב שהוצאתי. אחד הדברים, ראיתי שיש נוהל כזה אצל חברת הגבייה, אמרתי, הנוהל הזה מבוטל. אף אחד לא עושה עיקול, ובטח לא עיקול והוצאה אצל מישהו, אצל בעלים של חברה, בגלל שיש חוב לחברה, ללא אישור והסכמה שלי. וזה בוצע והוגשה תביעה נגד עיריית טבריה. דיון בנצרת, מעדכן אותי היועץ המשפטי של העירייה שיש את הדיון הזה, אמרתי, אני רוצה לבוא. כן, אני רוצה לבוא. הגענו לדיון. אומר עורך דין של העירייה, עמנואל מאז, עורך דין ותיק, עשרות שנים בעירייה, אישיות מיוחדת, אומר שראש העירייה מבקש לשאת מספר דברים, כמה מילים. השופט גם התפלא, קרייתי, הכיר אותי כעורך דין, כמה דברים. אמרתי, תראו, יש חוק שאוסר להגיע לרכושו הפרטי של בעל חברה, אלא אם כן מתקיימות נסיבות מאוד מאוד מסוימות מיוחדות של רמת מסך וכו', שלא התקיימו במקרה הזה. הייתה הוראה ברורה מצידי לא לפעול כנגד רכוש פרטי של בעלי תאגידים שחייבים. חברת הגבייה פעלה במקרה הזה בניגוד מפורש להוראה כתובה שלי. הנה ההוראה הכתובה שלי שאסור להם לפעול ככה. והנה, והם בכל זאת הלכו ופעלו נגד ההוראה הכתובה שלי. זאת אומרת, תגיד, בני, מה, אתה מייצג את הצד השני? אמרתי לו, לא. אני באתי להתנצל בפניו. ואני לקחתי המערכת שאני אחראי עליה ומופקד עליה, אני ביישתי אותו. פגעתי בו, בפני משפחתו, בפני חבריו, בשכניו. חוב שהוא בכלל חוב שנוי במחלוקת, אבל זה לא משנה. וחברת הגבייה עשתה את זה, בניגוד מוחלט להוראות ולהנחיות שלי. אני חושב שבמקרה הזה מגיע לבן אדם התנצלות, אני יכול להתווכח איתו על גובה הנזק שנגרם לו, כתוצאה מהפעילות הלא נכונה הזו של חברת הגבייה. אני חושב שהדבר הראשון שמגיע לו זה התנצלות ממני, ולא התנצלות ממני בשיחה ביני לבינו, אלא כשאני עומד כאן בבית משפט כשכולם שומעים. ואומנם ביקש לצאת, לדבר איתי כמה מילים בחוץ. הוא אמר לי, תשמע, לא ציפיתי לזה. אני רוצה לתת לך הצעה. אומר לו מה? הוא אומר, הוויכוח שיש לי מול העירייה, זה המבנה הזה עומד כרגע ריק ללא שימוש. והשאלה היא כמה מגיע לי או לא מגיע לי זה פטור מארנונה על נכס ריק. אם יש לך מטרה טובה שאתה יכול לקחת את המבנה הזה ולעשות בו שימוש, המבנה הזה עומד לרשותך לשימוש. ואת התביעה אני מוותר, לא מעניינת אותי. ובמבנה הזה הלכתי והקמתי מרכז לוגיסטי שבו אספנו רהיטים ומכשירי חשמל, וכל אדם שנזקק לרהיטים, לציוד ביתי, למכשירי חשמל, והיה לו אישור ממחלקת הרווחה, יכול היה להגיע למקום הזה ולקבל שם את הדברים שהוא צריך. וכמה שנים המרכז הזה עבד,
בצורה הזו, בשטח שנתרם בעצם על ידי אותו אחד שתפר אותנו. אז זה מין מרכז ליד שנייה, כן, מוצרים יד שנייה, עזרה על יפה. לכן, אני אומר עוד פעם, מצד אחד, ידעתי להיות עם יד מאוד מאוד קשה וחזקה, כנגד אנשים שהיו חייבים ולא שילמו, ושלא הייתה להם סיבה לא לשלם. אבל מצד שני, השתדלתי לקחת ולשמור על הזכויות. כשנבחרתי, שוב סמוך לאחר שנבחרתי, היה שוק בטבריה, ומה שקרה בשוק, שיש שני מבנים מוארכים, עם מרווח ביניהם, כאשר במבנים המוארכים האלה יש חנויות שפונות לכיוון אותו מרווח שביניהם, שבין המבנים, ומה התחילה גלישה של החנויות לתוך המרווח. כל אחד מבעלי החנויות הוציא דוכנים לתוך המרווח, והמרווח הזה, המעבר הזה שבין החנויות הלך והצטמצם עד שבקושי ניתן היה לעבור בו, כי יש גם תנועת אנשים שם. האנשים עשו את זה מסיבה ברורה, ברגע שאחד יוצא החוצה מקו החנות שלו, הוא בולט יותר, יש לו חשיפה גדולה יותר, השני לא רוצה לפגר, שלישי כמובן מתיישר לפי האחרים, אז קרה מקרה שאישה שם נפלה והיה אמבולנס צריך להגיע אליה ולא הגיע אליה ונפטרה בסוף. כי אמרתי, זה המצב דברים הזה לא יכול להיות, לא מקובל. היה לי את שמעון פיניאן שמיניתי אותו בינתיים למנהל מחלקת התברואה. גבר, מנהיג טבעי, היום הוא מנכ"ל העירייה. והיה לי בחור בשם ויקטור מימון, שהיה אלוף משנה בצנחנים, והוא היה הפרויקטור שלי. איש המשימות המיוחדות של הביצוע בטבריה. קראתי לשמעון ולמימון, אמרתי, חבר'ה, פותרים את זה. לילה, בעצם לפני זה, לקחנו והפצנו מנשר בשוק, שבא ואומר שכל בעלי החנויות, דוכנים, נדרשים להסיט לאחור את הדוכנים, להכניס אותם לתוך תחום החנויות, וכל דוכן שיבוא ויחרוג לתוך המעבר, הוא בעצם נמצא בתוך שטח ציבורי, ומבחינתנו זה מפגש שאפשר להסיר אותו. אנשים ראו את זה, חייכו, צחקו. בא עוד אחד, קרייתי מזה, הוא אומר לנו, בלילה הגיע שמעון, קטרפילר 950, פשוט לקח, עבר במעבר, אסף את כל הדוכנים, עם הסחורה, עם הכל, מימון היה שם עם מסעיות, כל הדברים האלה הועמסו על מסעיות וזהו. פונה כל המעבר, נצבעו שני קווים לבנים, משטף כמו שצריך, האנשים מגיעים בבוקר, דוכנים אינם. הכל נקי, שטוף שני קווים ואין דוכנים. והיה שם אישר חדש, שבא ואומר, רבותיי, הוזהרתם. כל דוכן שיחצה את הקו הלבן, למחרת בבוקר לא יהיה שם. כן חוקי, לא חוקי, הייתה שם סחורה בדוכנים, לא הייתה סחורה, לא היו צווים של בית משפט. אף אחד לא אמר שום דבר. בשקט באו אנשים ולחשו לי, בני הצלת אותם. כי מה קרה? במעבר אין חשמל. במעבר אין חשמל. חשמל יש רק בחנויות עצמן. מיזוג יכול היה להיות רק בחנויות עצמן. במעבר לא היה מיזוג. בטבריה, בקיץ, 46 מעלות. אנשים מתו שם מחום, אבל לא הייתה להם ברירה. לא יכולנו שמישהו אחר יהיה בחוץ ואנחנו נהיה עמוק בפנים.
עכשיו אנחנו לפחות מצליחים לקחת וליהנות מהמיזוג של החנויות. ויש גם מעבר של אנשים, יש גם תנועה של אנשים, כי קודם לא הייתה תנועה חופשית של אנשים. דרך אגב, לא היה המהלך היחידי מהסוג הזה שעשיתי. הייתה לי בעיה דומה גם עם כל הנושא של הבסטות בטיילת. זו הייתה בעיה ידועה, מוכרת של עשרות שנים, הייתה מוכרת גם באילת. באילת לקח להם עשרות שנים לקחת ולפתור אותה. עכשיו, אתה מגיע לטיילת, צריך להיות אתר תיירותי, ואתה רואה שם אוסף של בסטות, בלי שליטה, בלי פיקוח, בלי שום דבר. וגם כאן, מימון, מבצע, אחרי שהעיר הלכה לישון, כולל האזור של הדוכנים, של הבסטות, הגיעו משאיות, עובדים, רתחות, דברים פה שם, תוך 3 שעות, יותר מ-40 דוכנים, 40 בסטות לא היו במקום. עכשיו, במקביל אני גם הכנתי עגלות יפות, מעוצבות, בסגנון של עגלות המערב הפרוע, אבל עגלות כאלה עם גלגלים וזה, כדי לקחת ולהיות תחליף ראוי ונאות לבסטות שאני מוציא, ואנשים ידעו שאני לוקח ויש לי תוכנית להכין משהו אלטרנטיבי, כשהבהרתי מראש, האלטרנטיבה תהיה אלטרנטיבה של אנשים שיצטרכו לזכור בסטות, לזכור את העגלות האלה מהעירייה, הכל יהיה תחת פיקוח, הסכומים לא גבוהים, אבל שיהיה לנו שליטה ופיקוח על מה שקורה שם בטיילת. בכל אופן בלילה, תוך 3-4 שעות לא נשאר אף בסטה ולא נשאר אף מחסן בטיילת. אנשים הגיעו בבוקר, הלם. כלום, נקי. אמרתי להם 100%, עכשיו אנחנו מתחילים להזכיר את העגלות. כל מי שרוצה לזכור עגלה, שיגיש בקשה מסודרת, ייתן פרטים, רקע וכו'. ואז מה שקרה, היה לי רכב אז של העירייה, סובארו של הסטיישן שם, של העירייה ששימשה אותי, וקניתי באותו זמן גם רכב, החלטתי לעבור לרכב פרטי שלי, קניתי רכב מרצדס בפור, שישמש אותי. עמדו 2 רכבים אחד ליד השני, מודיעים לי, העלו באש את הסובארו. העלו, טוב, שרפו את הסובארו. משטרה כמובן חוקרת, מי, מה, למה, כמה, אני בתוך דקה יודע מי עשה את זה. הרים טלפון לבן אדם, אומר לו, יש לי שיחה איתך דיבור. שואל אותי, דיבור של גברים? לא, דיבור של גברים אצלי בבית. מגיע. אומר לו, תגיד, מה זה המשחקים האלה ל"ג בעומר? מסתכל עליי, הוא אומר, תשמע, אתה חתיכת בכיין קוטר. אתה לקחת, הרמת שם 40 בסטות ועוד עשרות מחסנים. כך בחשבון שיש איזה 400-500 שנות מאסר מצטברות אצל כל בעלי הבסטות והמחסנים האלה. אנחנו יודעים שהכוונות שלך טובות. אנחנו יודעים שאתה מתכנן עם העגלות והכל אנחנו יודעים. אתה לקחת בלי צו של בית משפט, בלי כלום, את העגלות, עם הדברים, עם הציוד, עם הכל, גם עברת עבירה פלילית, גם אנחנו יכולים לתבוע אותך אזרחית. אנחנו לא עשינו את זה, כי אנחנו יודעים שהכוונות שלך טובות. אבל אנחנו צריכים לעשות משהו, לקחת, לשמור קצת על הכבוד שלנו. אז קנית רכב פרטי מרצדס, העמדת אותו ליד הסובארו, מה עשינו? חיכינו שתעביר את הדברים מהסובארו למרצדס ושרפנו לך את הסובארו. גבר. אז עכשיו מה קורה? במקום סובארו 300,000 קילומטר, במקום שתקבל במקרה הטוב 40% ממחיר מחירון, או תקבל מחיר מחירון מלא. אז אתה בכיין קוטר, די, צא מזה. אבל
אני אשאל אותך שאלה אחרת. נו. ידעת שאתה בא לקדנציה אחת? אני אגיד לך למה אני שואל את זה. היית מתנהג ככה, שזה משהו לא פופולרי, לא אתה מפסיד מצביעים פוטנציאליים, שאתה מפרק להם את מקור ההכנסה. תראה, אני לא ידעתי שאני בא לקדנציה אחת, אבל בשלב מסוים אני חוויתי תקופה מאוד קשה. קח בחשבון שבשנת 2000 התחילו האירועים של התנועה האסלאמית, כולל אירועים בטבריה, כולל העובדה התנועה האסלאמית התחילה לחדש פעילות של מסגדים בכל הארץ. בטבריה היה לנו אירוע מיוחד, תכף אני אסביר איך זה מתקשר לשאלה אם עוד קדנציה או לא עוד קדנציה. בטבריה היה לנו מסגד שקראו לו אל-בחר, מסגד הים, מסגד המים. הוא היה פעם עם חיבור ישיר לכנרת, ב-1934 היה בטבריה שיטפון ענק, הבריטים בתקופת המנדט, ב-1935 בנו את הטיילת של טבריה, ונחסמה הגישה הישירה מהמים למסגד, אבל עד היום אתה רואה את הפתח שסירות היו יכולות להיכנס ישירות לתחום המסגד מהכנרת. והסתבר שמה שקרה זה שבית משפט שם, היה שם איזשהו נרקומן שהביא אותו לדיון להארכת מעצר, ובית המשפט אמר שהוא יהיה במעצר בית, ושאל אותו איפה הוא גר, הוא אמר באל-בחר. אז בית המשפט קבע מחוסר הבנה מוחלט של בית משפט ושל המשטרה שהוא יהיה במעצר בית באל-בחר. אז עכשיו היה לו מסמך שהוא גר במסגד, שהיה מסגד לא פעיל. והוא היה לו קר בחורף, אז הוא עשה שם מדורה. וכמובן פייח את כל המסגד והתחיל בלגן נורא עם התנועה האסלאמית. אני כמובן סגרתי מיד את השטח וגידרתי אותו, הכנסתי על המבנה כמבנה מסוכן, והיו כל יום שישי מתכנסים לי כמה אלפי אנשים בכיכר ליד, עם שייח ראאד סלאח שהיה בא והיה מטיף כל מיני דברים. ובין היתר ביום השישי אחד כזה אני עומד שם במרפסת במלון שרתון מוריה, לידי יש את איש בכיר בשירותי הביטחון שהיה אחראי על האזור ומפקד המרחב של המשטרה, ומתחתיי ראאד סלאח נואם, מטיף, ועם כמות גדולה מאוד של אנשים שיושבת שם ומאזינה לו. ואז אני בא ושואל את מפקד המשטרה, תשמע, יש פה בעצם משהו, הפגנה לא חוקית, ולמה אתה לא מפזר אותה? הוא אומר, תראה, זה טקס שהוא בעצם טקס דתי, ומה שנאמר שם זה כל מיני פתוות מהקוראן. אמרתי לו, תראה, עם כל הכבוד שאני רוכש לעצמי, לא זכור לי שאני מופיע בקוראן, ומה שהוא כרגע אמר זה שהיה כדאי שלראש העירייה בני קריתי יגדרו את ידיו בכל הפעילויות שלו. הוא אומר, אני לא יכול לפזר. אתה לא יכול לפזר, אין שום בעיה. בקשר קורא לארצי מרדכי ולשים שהיה מנהל אגף שפע, שיפור פני עיר, ולשמעון פיניאן. אני אומר להם, אני רוצה את כל המסויות של התברואה עכשיו בכיכר המסגד. אלה חבר'ה, 5 דקות אחרי זה, כל מסויות של התברואה, ואני מדבר על כל הרכבים הכבדים של העירייה, עם כל האנשים של התברואה, שהם גם סיפור בפני עצמו, כי היו שם הרבה נרקומנים משוקמים, שנתנו את הנשמה על זה שקיבלו אותם לעבודה וכיבדו אותם בעבודה. וכול, אתה רואה פתאום שומע רעש כמו של חטיבה משוריינת שמגיעה אליך. אתה רואה את כל מפקד המרחב, אתה רואה את מפקד השב"כ שם, מתחילים להחליף צבעים,
וכל החבר'ה מגיעים עם מוטות ברזל כאלה על המשאיות, עם הצופרי האוויר, כולם מגיעים, נכנסים שם לכיכר המסגד, כל הציבור שהיה שם בורח כל עוד נפשו בו, ואלה רצים אחריהם עם המוטות שם בכל רחבי העיר. וכך התחיל בלגן שאחרי זה בחודש אוקטובר התחילו אירועי הר הבית בעקבות העלייה של אריאל שרון להר הבית. התחילו מהומות ופרעות באזור הצפון, ולנו בטבריה היה גם עניין אישי, מכיוון שהיו 3 חיילים שנחטפו בהר דוב, אחד מהם היה עדי אביטן שהוא בן טבריה. התחילה תקופה מאוד בעייתית ומאוד מאוד מורכבת, וזו הייתה מלחמת הישרדות, מלחמת קיום יומיומית שלי במשך כל 5 שנים, איך לקחת ולהחזיק מערכת כזו בתקופה כל כך מאתגרת, עם הגירעונות ועם הבלגנים ועם זה כל החסימות כבישים באזור הצפון והפגיעה הקשה בתיירות באזור הצפון. ואמרתי לעצמי, אני אבוא לקדנציה, נהיה קדנציה אחת, אנסה להכשיר את דור המשך שיוכל לקחת ולקבל את האחריות אחריי. ראיתי בזה חלק מהשליחות להכשיר דור המשך. אחד הדברים שעשיתי היה לקחת 2 פוליטיקאים צעירים, יוסי בן דוד שהיה אז מהדרך השלישית ולאחר מכן הצטרף לליכוד, ואת דרור ללוש שהיה ממפלגת העבודה. לקחתי 2 ילדים בני 28-9, מיניתי אותם לא רק לסגנים שלי אלא גם למנהלי אגפים בפועל. את יוסי בן דוד למנהל אגף רווחה וקהילה, ודרור ללוש למנהל אגף תרבות, חינוך, תרבות, נוער וספורט. אמרתי, בדרך הזו הם לא רק יהיו על תקן של פוליטיקאים אלא גם על תקן של מנהלי אגפים שמכירים את השטח מלמטה. דרך אגב זה גם לא בדיוק חוקי, נורמטיבי, מכיוון שיש פוליטיקאי ויש עובד עירייה, אבל במערכת הבינו את הרעיון שלי גם בעירייה וקיבלו את זה. ואמרתי, עכשיו שהחבר'ה הצעירים האלה ייקחו, יתפתחו ושהם יחליפו אותי. מראש לא ראיתי את עצמי כאיזשהו מסמר בלי ראש שנתקע לתקופה ארוכה. מה שרציתי זה לקחת, לייצר איזשהו שינוי, בתקווה שאותם אנשים שעובדים איתי וצמודים אליי ידעו לקחת ולהמשיך אותו. אז אתה שואל אותי מראש, לא הייתה לי תוכנית סדורה וסגורה מראש, אבל שנה לפני הבחירות הגיעה אליי רומי, שהייתה אז רומי ביתי הקטנה, ואמרה לי, אבא, עוד שנה יש בחירות, אנחנו ב4 שנים האחרונות כמעט ולא ראינו אותך, כי הם גרו בתל אביב, תחליט מה אתה רוצה להיות, ראש עיר או אבא. אז פה החלטה הייתה ברורה, אני מעדיף להיות אבא, ככל שהעיר תרצה את שירותיי, תמיד אשמח להתנדב ואשמח להעניק את שירותיי, אבל בטח לא ראיתי את עצמי, כמו שאמרתי, כמי שהגיע לתפקיד חייב לכל החיים. לכל החיים, כן, זה בטוח לא. בכלל, כל הסיפור של טבריה הייתה חוויה מאוד מאוד מיוחדת ושונה, ושוב, כשאתה נמצא בתפקיד כזה כראש עירייה, מצד אחד באים ואומרים, ראש עירייה יש לו כוח אדיר, ומצד שני אתה מגלה שבסופו של דבר לא פעם היכולות שלך מאוד מאוד מוגבלות, מכיוון שבמה שקשור לתכנון אתה קשור וכפוף לגופי תכנון שמעליך, שיכולים לקחת ולהשבית כל שמחה ולעצור כל כוונה טובה ומחשבה טובה שיש לך. ואתה נתקל בביורוקרטיה המנובלת של מדינת ישראל, ואני אקח ואתן דוגמה, הלכו
הקימו בטבריה מכון סינון מים. טבריה היא אחת הערים שמספקת את המים לעצמה, מאיפה? מהכנרת, בצהלה גדולה, בשמחה גדולה, סמוך לפני בחירתי, נחנך מכון סינון מים בטבריה, ומים שואבים מהכנרת, סננים אותם ומופצים בעיר. עכשיו, טבריה, המים, הכנרת היא בערך במינוס 210, הנקודה הגבוהה בטבריה, יחד עם הגובה של מגדל המים, אנחנו נמצאים כבר בקרוב לפלוס 300, אנחנו נמצאים באיזשהו 500 מטר הפרש בין הגובה, אפילו יותר, בין הנקודה שממנה שואבים את המים לבין הנקודה של החלק העליון של מגדל המים של טבריה, שמשרת את העיר, כשיש בדרך 7 אזורי לחץ, עם השבות, עם הכל, מערכת מטורפת שאתה צריך לקחת, להפעיל אותה, העלות של ההפעלה שלה היא יקרה מאוד, עם לחצים גבוהים וכו'. כך שמבחינתי מכון סינון המים הזה היה מיותר לחלוטין, אבל הוא נחנך עוד לפני שנכנסתי לתפקיד, ואז אני מקבל דרישת שלום ממקורות. מה דרישת השלום ממקורות? אומרים לי, אני מקבל דרישת תשלום, אתה מפיק מים, תשלם היטל הפקה. יש חוק בארץ, שאומר שמי שמפיק עצמאי של מים צריך לשלם היטל הפקה. אני רואה את זה, שפשף את העיניים, ותגיד, מישהו פה נפל על השכל. דעתי למקורות, אתם יודעים מה? לא רוצה להפיק מים. לפי החוק אתם חייבים לספק לי מים. אני רוצה כמו כל עיר אחרת בישראל, תספקו לי מים. איפה תספקו לי אותם? למעלה, בעיר, כדי שאני אוכל בגרביטציה לקחת להוריד אותם. מה זאת אומרת אתה רוצה מים? יש לך, אין לי כלום, סגרתי. עכשיו אני רוצה לקבל מכם מים. אני כמו כל עיר בישראל רוצה לקבל מים. אמרו, אבל אין לנו מים, מאיפה נביא לך מים, כמות כזו של מים בעיר שלי? אמרתי, אין שום בעיה. אני אקח ואזכיר לכם מכון לסינון מים. יש פה, אני אתן לכם, אתם תשלמו לי דמי שכירות חודשיים על מתקן לסינון מים, והנה יש לכם מקום לסינון מים. תגעו לעלות לי אותם למעלה, ואני אשלם לכם כמו שכל אחד תושב במדינת ישראל משלם עבור מים, ככה אני אשלם לכם כמו לכל אחד. ואני גם אתן לכם מחיר טוב בדמי השכירות על מכון הסינון, כך שבאמת נעשה את זה בהגינות רבה. הם הבינו והם ירדו מהדרישה הזויה הזו, אבל כל החיים אתה מוצא את עצמך בכל מיני מלחמות. היה חוף הקמתי חוף שקמים, וזה אני פחות או יותר אסיים את סיפורי טבריה. הקמתי חוף שנקרא חוף שקמים, הגמתי משאבים מכל משרד הפנים, במשרד פה, במשרד תיירות, במשרד זה, במשרד פה, במשרד שם. ובאותה תקופה היו לנו הרבה התראות על פיגועים. זו הייתה תקופה שגם היה פיגוע במלון פארק, ומה שאנשים לא יודעים שכשהיה פיגוע במלון פארק היה מתוכנן גם פיגוע באחד מהמלונות הגדולים בטבריה. אנחנו ב-2002? קצת לפני 2001 נדמה לי. בכל אופן, הייתה חוליה של 5 מחבלים, הירדן נמצאו אותה, הרגו חלק מחברי החוליה ואת היתר צה"ל חיסל. ואז כשרציתי להפעיל את החוף, גם אני כרשות מקומית, אם אני רוצה להפעיל חוף אני צריך רישיון עסק. מי שחותם על רישיון עסק זה אני כראש עירייה. אבל כדי שאני אוכל לחתום על רישיון עסק, אני צריך לעבור את כל התהליך שעובר כל עסק. כולל אישור כבאות והצלה ואישור משטרה ופה ושם, ואז באה המשטרה ואומרת, תשמע, בגלל ההתראות הביטחוניות שיש לנו, ומכיוון שאתה צמוד לכביש טבריה צמח,
אנחנו דורשים שתהיה גדר שתפריד בין הכביש לבין החוף, ושהכניסה לחוף תהיה מבוקרת. הכניסה לחוף היא לא תשלום, אבל היא צריכה להיות מבוקרת. בלי זה אנחנו לא ניתן הסכמה להוצאת רישיון עסק. טוב, תהליך מסודר, לקחנו, הוצאנו היתר בנייה, קמנו גדר. מגיע לי רשות מקרקעי ישראל, אז היה מינהל מקרקעי ישראל. אומר לי, תשמע, אתה לקחת, אתה הקמת גדר, זה נגד דעתנו, תסלק אותה, תסיר אותה. אמרתי, אם אני אסיר אותה, אני לא יכול לשמש בחוף, זו דרישה של המשטרה. אמרו, הקרקע היא שלנו, לא מעניין אותנו משטרה, לא משטרה. או שתסיר, או שלא קראו לך את הקרקע. היא באה למשטרה, אני בא להם, תראו מה, אמרו, תשמע, מינהל מקרקעי ישראל לא מעניין אותנו, זו דרישה ביטחונית שלנו. בהתאם לחוק, אם אין גדר, החוף לא מקבל אישור לפעולה. אתה נמצא בין המשטרה לבין זה, אתה מגיע ליוסי קוצ'יק שהיה מנכ"ל משרד ראש הממשלה לנסות לתווך בין המשטרה לבין רמי. שום דבר. טוב, אז יום אחד מגיע אליי עמנואל מס, היועץ המשפטי הוותיק של העירייה, אמר לי, בני, תראה, הגישו נגדנו כתב תביעה, מינהל מקרקעי ישראל, סילוק יד מהקרקע. אמרתי, נו, נהדר. אמרתי לו, נהדר. תביא לי את כתב התביעה, לקחתי, כתבתי בשם ראש עיריית טבריה, אני מסכים לסילוק יד העירייה מהחוף, זה היה יום חמישי בבוקר, ומסכים שסילוק יד של העירייה מהחוף יבוצע ביום ראשון הקרוב בשעה 8 בבוקר. אמרתי לו, עכשיו גש בבקשה לבית משפט מנצרת ותביא לי חותמת, פסק דין. ואתם, אומר לי, בני, אתה מבין מה אתה עושה? אמרתי לו, לגמרי מבין. חוזר לי מנצרת אחרי איזה שעתיים, עם פסק דין חתום, אני לא יודע למה, אבל השופט נורא צחק כשהוא חתם על זה. אמרתי לו, תראה, שלחתי מכתב מיד למי שהיה אז ראש מינהל מקרקעי ישראל, יעקב אפרתי אז היה, אמרתי לו, יעקב ידידי, מאחר והגשתם תביעה נגדנו לסילוק יד, וברוח היחסים הטובים שבין מינהל מקרקעי ישראל לעיריית טבריה, וכמובן חוסר רצוננו לבוא ולהתעמת איתכם, ניתנה הסכמתנו המיידית לסילוק ידה של העירייה. סילוק יד התבצע ביום ראשון בשעה 8 בבוקר, עד אז מה שאתם מתבקשים זה פעם אחת לדאוג לשמירה, כי זה חוף שהושקעו בו מיליוני שקלים, והחל מיום ראשון 8 בבוקר לא תהיה שמירה. אתם מתבקשים לדאוג להצלה, כי למרות שמדובר בחניון עדיין יש בו הרבה מתרחצים, אז נא לדאוג ביום ראשון בשעה 8 בבוקר להצלה. הביטוח של העירייה של החוף מסתיים ביום ראשון ב8 בבוקר, נא תדאגו לביטוח, מכיוון שיש שם שטחי גינון גדולים, אז נא לדאוג החל מיום ראשון בשעה 8 בבוקר לגינון. הגינון צורך הרבה מים ויש גם צריכת חשמל, אז אתם צריכת חשמל נא להסדיר מול חברת חשמל. אנחנו נודיע לחברת חשמל שמיום ראשון ב8 בבוקר אנחנו מסירים אחריות שלנו מהחוף. ולגבי המים אתם מתבקשים להגיע למים של טבריה כדי ולחתום על חוזה מסודר להספקת מים. וכמובן בנוסף, מכיוון שמדינת ישראל חווה בתשלום ארנונה בטבריה, יש ערים שבהם פטורה, אבל בטבריה היא חווה, ויש פה 1.6 קילומטר של חוף, אז גם מצורף בזה חשבון ארנונה על קרקע תפוסה עבור החוף, ואני מאחל לכם בהצלחה. עם המשוגע הזה לא מתעסקים יותר. טוב, 10 דקות אחרי זה כמובן טלפון מאפרתי, בני, מה? יעקב ידידי, מה,
אתם פניתם לבית משפט, ביקשתם, אני אריב איתך. בקיצור, בני, בוא, אתה לא רוצה לבטל. זה חוף ללא תשלום. מה אתה רוצה מהחיים שלי? קחו אותו, תענו. התחיל מסע ומתן, בקיצור, בסוף אמרתי, אתה רוצה שאני אסכים לביטול פסק הדין? אין שום בעיה. תן לי א', ב', ג', נתתי לו רשימת מכולת של איזה 20 מיליון שקל. קיבלת. תודה רבה. שוב, אתה בא ואתה רואה את הדרך שבה רשויות מדינה מפעילות את הכוח שלהם בצורה לא סבירה ולא מידתית ולא הגיונית. אז או שאתה יודע איך להתמודד עם זה, או שאתה לא יודע איך להתמודד עם זה. הסיפור האחרון שאני חייב בנושא טבריה, אחת הבעיות הגדולות שהייתה לי בטבריה, כשנכנסתי, זה הבעיה של גברים. בטבריה חיו לפני 1600 שנים, בערך 40,000 איש. צריך לזכור שתוחלת החיים אז הייתה קצרה מתוחלת החיים היום. ובעצם כל 40-45 שנים נוספו עוד סדר גודל של 40,000 גברים לעיר, ואז חלקים גדולים מהעיר הם שימשו לקבורה. ובהרבה מאוד מקומות, ברגע שאתה לוקח, אתה רוצה לעשות פיתוח, אתה מתחיל לחפור, אתה נתקל בקברים. עכשיו, לפני שנבחרתי, עוד היה סיפור עם בנק לאומי, עם מלון הולידיי אין, שעשו שם עבודות ופגעו בקברים, ואז התחילה מהומה גדולה של אתרא קדישא, כולל החרמה של בנק לאומי, ובנק לאומי אז נפטר מכל בתי המלון שלו, בכלל מאפריקה ישראל, רק כדי לקחת ולהשתחרר מהצרה הזו. והבנתי שאתה לא יכול לקחת, מה שהיו עושים, היו רוצים לעשות איזשהו בינוי, היו חופרים במהירות מרבית להספיק לקחת ולטחון ולגרוס וזה, לפני שיגיעו אנשי אתרא קדישא כשהם היו מגיעים, בלגן, הפגנות, צירת עבודה וכו'. לא עובד. זה לא נכון לעשות את זה, לא נכון להיות ככה. בכל אופן, התברר לי שהרב שמידל, שהוא המנהיג בעצם של אתרא קדישא, הוא חסיד קרלין וגם אני חסיד קרלין. ביקשתי לקבוע פגישה אצל האדמו"ר, ובפגישה באתי ואמרתי, תשמעו, כל הסיפור הזה של התחרות של המרוץ, מי יספיק ראשון, הקבלנים לגרוס, או שאתרא קדישא לגלות ולעצור, סיפור שהוא לא נכון ולא ראוי. מה שאני מציע בכל מקרה שאנחנו ניקח ונבצע עבודות, או איזשהו גוף יבצע עבודות, ואנחנו נגלה סימן כלשהו לגברים, בהוראה מפורשת שלי העבודה תיעצר, אנשים של אתרא קדישא יוזמנו, יראו מה יש שם, מה אין שם, מה שאני מצפה, כי אנחנו צריכים גם לבנות ולפתח, שאתרא קדישא תציע לנו פתרון שעומד בתנאי ההלכה, ויש פתרונות גם על פי ההלכה, איך אפשר לקחת ואיך אפשר להתנהל בצורה טובה, נכונה וראויה, כדי שאפשר יהיה גם לכבד את הכפרים, וגם לקחת ולהמשיך לפתח. והגענו להסכמה והבנה כזו, תחת האדמו"ר, שאמר שכל עוד ההחלטה היא החלטה הלכתית של אתרא קדישא, אז אין שום בעיה, כי בסופו של דבר, מצד שני, יש דרכים לקחת ולתת פתרונות, למשל, דרך אחת שהיא דרך חוקית, הוא שאל אותי האדמו"ר ושאלו, מה למשל, למה אתה מתכוון? אמרתי לו, אני מתכוון לליקוט עצמות. מה זה ליקוט עצמות?
בשעתו, לפני 2000 שנים, בקבורה, לא היו קבורים, מקום הקבורה היה מקום קבורה, הראשון היה מקום קבורה ארעי, בשדה עד שכל החומרים האורגניים בעצם התפרקו ונשאר רק השלד, ואז היו מעבירים את העצמות לקבורה במקום אחר שבו ניתן היה לרכז עצמות. הרי אם היית לוקח גופה ושם אותה נניח בתוך איזה מערה, היית במצב שאתה לא יכול להיכנס יותר למערה הזו. ברגע שמדובר רק בעצמות, אחרי שכבר לא נשארו חומרים אורגניים, רגילים לסיפור אחר. וכך עבדנו כמה שנים, ואז יום אחד, כיוון שהיו פקקי תנועה אדירים בטבריה, במיוחד בירידה לעיר, רחוב הלחדב שם, ביקשתי לקחת ולייצר ציר מקביל, שיכול לשחרר חלק מהתנועה. בנצי סלמן הזה אז מנכ"ל מע"צ, ולאחר מכן מונה בהמשך גם למנכ"ל משרד התחבורה, והוא אומר, נשמע בני, אני לא יכול לתקצב לך את זה. תקצוב של כביש כזה היה סדר גודל של 3.5-4 מיליון שקל, של הכביש המקביל, רחוב בן זכאי. אמרתי, אני יכול לתקצב במשרד התחבורה, רק כביש שמשרת, כביש בין עירוני שנמצא בתוך שטח עירוני, זה אני יכול לתקצב, אבל אתה לוקח רחוב מקביל, שהוא לא מוגדר ככביש בין עירוני, ולכן את זה אני לא יכול לתקצב. אמרתי, אם כך, אמרתי. פניתי לרב שמידל, אמרתי לו, בוא נשב על המפות שיש לך של אזורי קבורה בטבריה, וגיליתי שבין היתר גם ציר אל-חדף עובר מעל שטח שיש בו קברים יהודים. אמרתי, אם זה כך, שמתי שם שלט שאומר בציר אל-חדף לידיעת הכהנים, כביש זה עובר מעל שטח בית עלמין, לפי ההלכה הכניסה לכהנים אסורה. אתה שם את השלט, דקה אחרי זה, כל העיר לא יכולה לזוז, לא קדימה, לא אחורה, לא ימינה, לא שמאלה, כביש הראשי שיורד לתוך העיר. הוא אומר לי, אני מקבל כמובן מיד טלפון, זה היה מרביץ שהיה אז ראש ועדת הכספים של הכנסת, הוא אומר, בני, מה הסיפור? הוא אומר לי, תראה, אמרתי לו, תראה, במסגרת הבדיקות שביצעתי, ישבתי עם הרב שמידל, והוא העלה את אוזני, שכך וכך. אז מה, שאני אטעה? לא רוצה לדעות אף אחד. הוא אומר, מה הפתרון? אמרתי לו, יש פתרון, אפשר לעשות רחוב מקביל בין זכאי. הוא אומר, נו, ולמה לא עושים? אמרתי, בנצי לא מסכים. טוב, רק הבעיה היא שהסתבר שגם בן זכאי נמצא מעל קברים, אז צריך לעשות אותו עם חלל כהנים, שזה מבנים מיוחדים שאתה עושה מתחת לכביש, וזה מייקר את הכביש בערך בפי 4 או פי 5. אומר, הבנו. טוב, הגיעו מע"צ, משרד התחבורה, לוועדות הכספים, והתחילו לשאול אותם כל מיני שאלות על כל מיני דברים, עד שבנצי סלמן הבין שיש פה איזושהי בעיה, ואמר, תגידו לי, איפה יש בעיה שאני יכול לפתור אותה? אמרו לו, שמענו שיש בעיה בטבריה. הוא אומר, לא, בעיה בטבריה כבר פתרתי, עם בני קריאתי. מרים אליי טלפון, אומר לי, בני, יא בני, קיבלת, די, תשחרר לי את כל התקציב. תקציב שוחרר. לקחנו ועשינו שם דרך כהנים. עכשיו דרך כהנים זה חללים כאלה של בטון, כדי שהחללים האלה יהיו קשרים על פי ההלכה, הם חייבים, הם צריכים להיות עם אוויר בפנים. יש חשש שלא יהיה מצב אנחנו מגיעים לקראת החנוכה של הכביש הזה, חבר'ה באים ואומרים לי, אנחנו רוצים לוודא שהחללים האלה הם באמת נשארו חללים ולא נסתמו באפר, אמרתי, אין שום בעיה, אני אקח סיב אופטי,
הכניסו אותו בצד, הכניסו אותו למעלה, זו ירידה, הכניסו אותו למעלה, ובסיב אופטי אפשר יהיה לקחת ולוודא שהכל פנוי בפנים, ואמרו לי לא, היה איזה עוזר של הרב, איזה יעקב אחד. הוא הגיע לי עם סקייטבורד, אני לא מספיק להגיד מילה, הוא על הסקייטבורד נשכב לי, ואף פנימה לתוך החללים האלה, ואני תופס את הראש, ואני אומר, מה קורה אם עכשיו הוא נופל, הוא נתקע לי באיזשהו מקום בכביש הזה, כמה מאות מטרים של כביש, שיורד למטה, אם הוא עכשיו נתקע לי, איך אני יודע איפה למצוא אותו, איך אני יודע איך להוציא אותו, אני צריך להתחיל לפרק, לשמור את הכביש כדי להוציא אותו. ושמחתי יצא מהצד השני. אתה ראית שיש שם באמת אמונה במה שהם עושים, יש שם הרבה, יש שם מסירות נפש. אדם מוכן לקחת, לסכן את החיים שלו, לוודא שהחללים הם באמת חללים. אז אתה יכול לחשוב אחרת, אתה יכול לבוא, אתה בא ואתה אומר, תשמע, מבחינתי זה שטויות. דע לכבד גם דעה של אחרים. בני, אני רוצה לשאול אותך, בכל זאת היית 5 שנים ראש עיריית טבריה, המשכת אחרי זה בדברים אחרים, היית לפני זה, איך היית מסכם את 5 שנים האלה של ראש העיר? אלה היו 5 שנים מאוד מאוד מיוחדות, מאתגרות בצורה בלתי רגילה, מעניינות בצורה בלתי רגילה. אני חושב שהייתה לי הזדמנות מיוחדת ונהדרת לעשות דברים שאני מאמין בהם. כל ההסתכלות שלי הייתה הסתכלות ארוכת טווח. לא כל, הרוב המוחלט של ההסתכלות שלי הייתה הסתכלות ארוכת טווח. איך לנסות ולבנות תשתיות נכונות לטווח ארוך כדי באמת לחולל איזשהו שינוי בעיר. יש דברים שהצלחתי, יש הרבה דברים שהתנעתי ולצערי לא הייתה להם המשכיות, אבל בסופו של דבר זו חוויה מאלפת מאין כמותה, ואני חושב שבדברים שהצלחתי, אני חושב שבסופו של דבר עשיתי טוב לעיר. גם אני חושב כך, אבל זה לא חשוב מה אני חושב, חשוב מה התושבים חשבו ומה אתה שומע מהם היום. תראה, אני חושב שבתקופה ההיא מעט מאוד אנשים בעיר הבינו מה אני עושה ולמה אני עושה. אבל עכשיו שיש פתאום את טבריה המושבה, ומרבים 20 שנה אחרי שאני כבר לא ראש עירייה, טבריה המושבה זה היה פרויקט שלי. אני הכנתי אותו. אני צירפתי את השטחים, אני השארתי את התוכניות. שעכשיו שעומדים לחנוך את מגרש הכדורגל, שהוא ההתחלה של קריית הספורט, זו קריית ספורט שאני תכננתי ואני השארתי. שעכשיו הולכים להקים במתחם, בכניסה הדרומית של העיר, אזור עם 3,000 חדרי מלון ועם מרכז קונגרסים, וזו בעצם יהיה הבסיס התיירותי החדש של טבריה. זו תוכנית שאני הכנתי, שאני העברתי אותה ברשויות התכנון. לוקח זמן עד שבסופו של דבר תוכנית כזו יוצאת ליישום, אבל הרבה מאוד דברים שקורים היום בטבריה, אלה דברים שהם תוצאה של הפעולות שאני עשיתי, ואני חושב שהיום התושבים מבינים הרבה יותר את אותן פעולות שהם לא הצליחו ולא השכילו להבין בזמן אמיתי. כן, אני מבקש להמשיך בעוד כמה סיפורי טבריה לפני שנוכל להמשיך הלאה, מכיוון שהדברים הם באמת מאוד מאוד חשובים לי, יקרים לי, נמרים, כמו שאני קורא לזה, מדם ליבי. עכשיו אני אשאל, זה מפעל חייך טבריה? זה חלק המשמעותי בחייך? זה אחד המפעלים היותר משמעותיים בחיי. בהחלט אחד המפעלים היותר משמעותיים בחיי. כמה שנים היית ראש עיר? הייתי 5 שנים, הייתי קדנציה אחת. לא התמודדתי לקדנציה נוספת. בכל אופן, קיבלתי את טבריה כמו
הסברתי עם גירעון ענק, והחלטתי שאני חייב לצמצם את הגירעון הזה, מכיוון שאחרת אתה לא מסוגל לנהל באמת עיר בצורה טובה, כשאתה נמצא בגירעון, כאשר רוב המשאבים שלך הולכים לפירעון חובות, פירעון הלוואות וכו'. ונקטתי בצעדים מרחיקי לכת. במערכת הבחירות שלי, אחד הדברים, דיברתי על שני דברים ששוב, אותם אנשים שליוו אותי מאוד מאוד לא אהבו שאני מדבר עליהם, אמרתי להם שאני פעם אחת צריך לייעל את העירייה, במשמעות היא קיצוץ גדול מאוד בכוח אדם, ופעם שנייה הייתה תרבות שלי תשלום מיסים, ובטח על ידי מקורבים. מקורבים לא משלמים מיסים עירוניים. נוצר מצב שבו מצד אחד מצבת העובדים של העירייה התנפחה והתנפחה והתנפחה, כי כל ראש עירייה שהגיע הביא את האנשים שלו, אבל לא שחררו אנשים, לא ניתן היה גם לשחרר אנשים שכבר היו בעירייה, ואז אתה מגלה פתאום שאתה נמצא עם איזה 1,000 עובדים בעירייה, שלא לכולם יש עבודה, באמת. ומצד שני אתה מגלה שחלק גדול מהאנשים לא משלם מיסים עירוניים, ואתה חייב לשלם, אתה חייב את הכספים האלה. יותר מזה, כשאתה בא ומבקש סיוע, סיוע ממשלתי, באים ואומרים לך, לך תגבה קודם כל את החובות שמגיעים לעירייה, אחרי זה תבוא לבקש סיוע. תעשה אתה מה שמתבקש ממך. ולכן אחד הדברים שלאחר בחירתי התחלתי בסדרה של פגישות וישיבות עם ועד העובדים, כדי להגיע איתם להסכמה לקיצוץ מאוד ניכר במצבת כוח האדם. אין שום ועד עובדים שאוהב את זה, אבל הבאתי להם לא מעט דוגמאות של אנשים שרשומים כעובדי עירייה ולא עובדים כעובדי עירייה. אמרתי להם, אז יכול להיות שאתם נותנים יד ותומכים באנשים שהם לא, מגינים על אנשים שהם לא באמת עובדי עירייה. לדוגמה, היה מישהו שעבד כנהג מונית, והיה מחתים בבוקר כרטיס, הולך לעבוד כנהג מונית, חוזר אחר הצהריים, מחתים כרטיס. עכשיו אם הייתה לו נסיעה ארוכה, אז מישהו היה מחתים כרטיס בשבילו. מסמין אדם כזה לשימוע, אתה אומר, תשמע, יש לי, הנה הראיות מצולמות, שאתה מקבל לו משכורת מהעירייה, ורשום כעובד עירייה, אבל הוא לא עובד עירייה. אז הוא מסתכל עליי, הוא אומר לי, אני לא מבין מה הבעיה שלך. הוא אומר, הסידור הזה כבר עובד הרבה שנים, ואף אחד עד עכשיו לא התלונן. אז בהתנהלות לא פשוטה מול ועד העובדים, שעשה כמובן כמידה וכתוב כדי להגן על עובדים, הצלחתי לצמצם את מצבת כוח האדם בקרוב ל-30%, שזה קיצוץ מאוד מאוד רציני. אז גם גיליתי דבר אחר, שכל עובד עירייה שאני מפטר שהוא מעל גיל 40 לפי חוקת העבודה זכאי לפנסיה, ואז הוא מקבל משכורת בלי לעבוד בכלל. שזה גם כן צרה שהיא עומדת בפני עצמה, במיוחד עד כשהיו הפנסיות התקציביות. היום הפנסיות זה פנסיות צוברות, זה כבר סיפור אחר. אבל אז כשהפנסיות היו פנסיות תקציביות, התברר לי שהתשלומים לפנסיות התקציביות הם תשלומים שמהווים חלק גדול מהתקציב של העירייה. לגבי המיסים, מראש הצהרתי במערכת הבחירות שבכוונתי לדאוג לזה שכולם ישלמו מיסים. זה התקבל בסקפטיות רבה, אבל לאחר שנבחרתי החלטתי שאני לוקח ומיישם את זה. והכנתי תוכנית שבמסגרתה קבעתי יש אפשרות לאותם אנשים שצברו חובות, כי החובות שלא שולמו אלא חובות שנצברו והופיעו בספרי העירייה כחובות שמגיעים לעירייה. לכן גם אמרתי שמשרד הפנים תמיד אמר לי, לפני שאתה מבקש כסף מאיתנו או סיוע מאיתנו, תדע קודם כל לגבות את מה שמגיע. הכנתי תוכנית שכללה גם ויתור על חלק גדול מהחובות. ואני זוכר שהגיעו ממשרד הפנים, אמרו לי, תשמע, מה, אתה הולך לקחת לוותר לאנשים על מאות אלפי שקלים של חובות? אמרתי, אתם יודעים, בואו תשלחו לי
נציג מטעמכם, לקחתי אותו בשיגון ד' לאישה נכה, עיוורת, מרותקת לכיסא גלגלים. אמרתי, בבקשה, יש לה 300,000 שקל חוב. גרה בדירת חדר בשיכון ד'. אפשר לגבות אותו? איך אישה כזאת מגיעה ל-300,000 שקל חוב? דוגמה, נגיד שזה לא 300. נורא פשוט. בגלל חוסר היכולת שלה, אף אחד לא הגיש בקשות מתאימות לפטור מהארנונה. והייתה זכאית לקבל פטור. עכשיו, אם אתה לא מגיש בקשה לפטור, אתה לא מקבל אותו. מצד שני זה מופיע חוב בספרי העירייה, ואומרים לך לך תגבה. לך תגבה מכיוון, מה אתה רוצה סיוע? לפני שאתה בא לבקש סיוע חיצוני, תדאג לגבות מה שמגיע לך. אמרתי להם, אני רוצה לקחת ולעשות מהלך פרטני, במידה ואני רואה שיש מצב שבו אדם שזכאי לפטור, לא מקבל אותו בגלל שאין לו את היכולת לבקש אותו, לדאוג לתת לו אותו. ובסופו של דבר משרד הפנים משתכנע, קיבלו את התוכנית שלי, ומפחות מ-60% גבייה של ארנונה, הגענו ליותר מ-90% גבייה בארנונה. היינו אחת הערים המובילות בארץ בגביית ארנונה. שוב, בטח שהפטורים מילאו חלק מהתקציב שלא מומש. כלומר, קודם לא היו פטורים והיה חוב על הנייר, היום יש פטורים ואין חוב על הנייר, מצד שני אני לא יודע אם התזרים או הכסף שנכנס היה יותר גדול. כן, אבל כי אחד התנאים שלי היה, אתה רוצה לקבל מורטוריום, אתה רוצה לקבל ויתור על החוב, אתה חייב עכשיו להיכנס בצורה מסודרת למערכת התשלומים. מגיע לך פטור, מגיע לך הנחה, תקבל. אם אתה לא שילמת רק בגלל שהיית מקורב בצורה כזו או אחרת לגורם פוליטי כזה או אחר, זה נגמר. אתה צריך לקחת ולהיכנס בצורה מלאה, שלמה ויפה למעגל המשלמים. וראה איזה פלא. עבד? עבד לגמרי. אני אומר, עברנו את 90% גבייה. עכשיו, אני זוכר אירוע שהיה לי בתחילת הדרך. אז באותה תקופה אפשר היה לרדת לרכוש אישי של למשפחה. זאת אומרת, העיריות חשבו שאפשר לרדת, ואי אפשר היה לרדת לרכוש אישי של בעלי תאגידים. היום יש כבר איזשהו מנגנון שמאפשר לך, אם יש בעל חברה, יש לחברה חוב, יש דרך מסוימת שאתה יכול לקחת ולהגיע אליו גם לרכושו הפרטי, אז לא היה. אבל חברת הגבייה, כדבר שבשגרה, כאשר אדם לא נמנע עם מקורבנו, לא שילם, החברה לא שילמה, הייתה חברה שהיו לה שטחים באזור התעסוקה של טבריה עילית, ולקחו ועשו עיקול והוצאה מהבית הפרטי של הבעלים של החברה. וזה היה בניגוד מפורש להוראה בכתב שהוצאתי. אחד הדברים, ראיתי שיש נוהל כזה אצל חברת הגבייה, אמרתי, הנוהל הזה מבוטל. אף אחד לא עושה עיקול, ובטח לא עיקול והוצאה אצל מישהו, אצל בעלים של חברה, בגלל שיש חוב לחברה, ללא אישור והסכמה שלי. וזה בוצע והוגשה תביעה נגד עיריית טבריה. דיון בנצרת, מעדכן אותי היועץ המשפטי של העירייה שיש את הדיון הזה, אמרתי, אני רוצה לבוא. כן, אני רוצה לבוא. הגענו לדיון. אומר עורך דין של העירייה, עמנואל מאז, עורך דין ותיק, עשרות שנים בעירייה, אישיות מיוחדת, הוא אומר שראש העירייה מבקש לשאת מספר דברים, כמה מילים. השופט גם מתפלא, קרייתי הכיר אותי כעורך דין, כמה דברים. אמרתי, תראו, יש חוק שאוסר להגיע לרכושו הפרטי של בעל חברה, אלא אם כן מתקיימות נסיבות מאוד מאוד מסוימות של מיוחדות של רמת מסך וכו'.
שלא התקיימו במקרה הזה. הייתה הוראה ברורה מצידי לא לפעול כנגד רכוש פרטי של בעלי תאגידים שחייבים. חברת הגבייה פעלה במקרה הזה בניגוד מפורש להוראה הכתובה שלי. הנה ההוראה הכתובה שלי שאסור להם לפעול ככה. והנה, והם בכל זאת הלכו ופעלו נגד ההוראה הכתובה שלי. זאת אומרת, תגיד, בני, מה, אתה מייצג את הצד השני? אמרתי לו, לא. אני באתי להתנצל בפניו. ואני לקחתי ואני, המערכת שאני אחראי עליה ומופקד עליה, אני ביישתי אותו. פגעתי בו, בפני משפחתו, בפני חבריו ושכניו. חוב שהוא בכלל חוב שנוי במחלוקת, אבל זה לא משנה. וחברת הגבייה עשתה את זה, בניגוד מוחלט להוראות ולהנחיות שלי. אני חושב שבמקרה הזה מגיע לבן אדם התנצלות. אני יכול להתווכח איתו על גובה הנזק שנגרם לו, כתוצאה מהפעילות הלא נכונה הזו של חברת הגבייה. אני חושב שהדבר הראשון שמגיע לו זה התנצלות ממני, ולא התנצלות ממני בשיחה ביני לבינו, אלא כשאני עומד כאן בבית משפט שכולם שומעים. ואומנם ביקש לצאת, לדבר איתי כמה מילים בחוץ. הוא אמר לי, תשמע, לא ציפיתי לזה. אני רוצה לתת לך הצעה. אומר לו מה? הוא אומר, הוויכוח שיש לי מול העירייה, זה המבנה הזה עומד כרגע ריק ללא שימוש. והשאלה היא כמה מגיע לי או לא מגיע לי זה פטור מארנונה על נכס ריק. אם יש לך מטרה טובה שאתה יכול לקחת את המבנה הזה ולעשות בו שימוש, המבנה הזה עומד לרשותך לשימוש. ואת הצפייה אני מוותר, לא מעניין אותי. ובמבנה הזה הלכתי והקמתי מרכז לוגיסטי שבו אספנו רהיטים ומכשירי חשמל, וכל אדם שנזקק רהיטים לציוד ביתי, למכשירי חשמל, והיה לו אישור ממחלקת הרווחה, יכול היה להגיע למקום הזה ולקבל שם את הדברים שהוא צריך. וכמה שנים המרכז הזה עבד בצורה הזו, בשטח שנתרם בעצם על ידי אותו אחד שתופר אותנו. אז זה מין מרכז ליד שנייה? כן, מוצרים כן. יד שנייה, עזרה על יפה. לכן, אני אומר עוד פעם, מצד אחד, ידעתי להיות עם יד מאוד מאוד קשה וחזקה, כנגד אנשים שהיו חייבים ולא שילמו, ושלא הייתה להם סיבה לא לשלם. אבל מצד שני, השתדלתי לקחת ולשמור על הזכויות. כשנבחרתי, שוב סמוך לאחר שנבחרתי, היה שוק בטבריה, ומה שקרה בשוק, שיש שני מבנים מוארכים, עם מרווח ביניהם, כאשר במבנים המוארכים האלה יש חנויות שפונות לכיוון אותו מרווח שביניהם, שבין המבנים, ומה התחילה גלישה של החנויות לתוך המרווח. כל אחד מבעלי החנויות הוציא דוכנים לתוך המרווח, והמרווח הזה, המעבר הזה שבין החנויות הלך והצטמצם עד שבקושי ניתן היה לעבור בו, כי יש גם תנועת אנשים האנשים עשו את זה מסיבה ברורה. ברגע שאחד יוצא החוצה מקו החנות שלו, הוא בולט יותר, יש לו חשיפה גדולה יותר, השני לא רוצה לפגר, שלישי כמובן מתיישר לפי האחרים, ואז קרה מקרה שאישה שם נפלה והיה אמבולנס צריך להגיע אליה ולא הגיע אליה ונפטרה בסוף. כי אמרתי, זה המצב דברים הזה לא יכול להיות, לא מקובל. היה לי את שמעון פיניאן שמיניתי אותו בינתיים למנהל מחלקת התברואה, גבר, מנהיג טבעי, היום הוא מנכ"ל העירייה. והיה לי בחור בשם ויקטור מימון,
שהיה אלוף משנה בצנחנים, והוא היה הפרויקטור שלי, איש המשימות המיוחדות של הביצוע בטבריה. קראתי לשמעון ולמימון, אמרתי, חבר'ה, פותרים את זה. לילה, בעצם לפני זה, לקחנו והפצנו מנשר בשוק, שבא ואומר שכל בעלי החנויות, דוכנים, נדרשים להסיט לאחור את הדוכנים, להכניס אותם לתוך תחום החנויות, וכל דוכן שיבוא ויחרוג לתוך המעבר, הוא בעצם נמצא בתוך שטח ציבורי, ומבחינתנו זה מפגש שאפשר להסיר אותו. אנשים ראו את זה, חייכו, צחקו. בא עוד אחד, קרייתי מי זה. הוא אומר לנו, בלילה הגיע שמעון, קטרפילר 950, פשוט לקח, עבר במעבר, אסף את כל הדוכנים, עם הסחורה, עם הכל, מימון היה שם עם מסעיות, כל הדברים האלה הועמסו על מסעיות וזהו. פונה כל המעבר, נצבעו 2 קווים לבנים, משטף כמו שצריך, האנשים מגיעים בבוקר, דוכנים אינם. הכל נקי, שטוף 2 קווים ואין דוכנים. והיה שם מנשר חדש, שבא ואומר, רבותיי, הוזהרתם. כל דוכן שיחצה את הקו הלבן, למחרת בבוקר לא יהיה שם. כן חוקי, לא חוקי, הייתה שם סחורה בדוכנים, לא הייתה סחורה, לא היו צווים של בית משפט, אף אחד לא אמר שום דבר. בשקט באו אנשים ולחשו לי, בני הצלת אותם. כי מה קרה? במעבר אין חשמל. במעבר אין חשמל. חשמל יש רק בחנויות עצמן. מיזוג יכול היה להיות רק בחנויות עצמן. במעבר לא היה מיזוג. בטבריה, בקיץ, 46 מעלות. אנשים מתו שם מחום, אבל לא הייתה להם ברירה. לא יכולנו שמישהו אחר יהיה בחוץ ואנחנו נהיה עמוק בפנים. עכשיו, אנחנו לפחות מצליחים לקחת וליהנות מהמיזוג של החנויות. ויש גם מעבר של אנשים, יש גם תנועה של אנשים, כי קודם לא הייתה תנועה חופשית של אנשים. דרך אגב, לא היה המהלך היחידי מהסוג הזה שעשיתי. הייתה לי בעיה דומה גם עם כל הנושא של הבסטות בתי ילד. זו הייתה בעיה ידועה, מוכרת של עשרות שנים, הייתה מוכרת גם באילת. באילת לקח להם עשרות שנים לקחת ולפתור אותה. עכשיו, אתה מגיע לטיילת, צריך להיות אתר תיירותי, ואתה רואה שם אוסף של בסטות בלי שליטה, בלי פיקוח, בלי שום דבר. וגם כאן, מימון, מבצע, אחרי שהעיר הלכה לישון, כולל האזור של הדוכנים, של הבסטות, הגיעו מסעיות, עובדים, רתחות, דברים פה שם, תוך 3 שעות, יותר מ-40 דוכנים, 40 בסטות לא היו במקום. עכשיו, במקביל אני גם הכנתי עגלות יפות, מעוצבות, בסגנון של עגלות המערב הפרוע, אבל עגלות כאלה עם גלגלים וזה, כדי לקחת ולהיות תחליף ראוי ונאות לבסטות שאני מוציא, ואנשים ידעו שאני לוקח ויש לי תוכנית להכין משהו אלטרנטיבי, כשהעברתי מראש, האלטרנטיבה תהיה אלטרנטיבה של אנשים שיצטרכו לזכור בסטות, לזכור את העגלות האלה מהעירייה, הכל יהיה תחת פיקוח, הסכומים לא גבוהים, אבל שיהיה לנו שליטה ופיקוח על מה שקורה שם בטיילת. בכל אופן בלילה, תוך 3-4 שעות לא נשאר אף בסטה ולא נשאר אף מחסן בטיילת,
אנשים הגיעו בבוקר, הלם. כלום, נקי. אמרתי להם 100%, עכשיו אנחנו מתחילים להזכיר את העגלות, כל מי שרוצה לזכור עגלה, שיגיש בקשה מסודרת, ייתן פרטים, רקע וכו'. ואז מה שקרה, היה לי רכב אז של העירייה, סובארו של הסטיישן שם, של העירייה ששימשה אותי, וקניתי באותו זמן גם רכב, החלטתי לעבור לרכב פרטי שלי, קניתי רכב מרצדס בפור, שישמש אותי. עמדו שני רכבים אחד ליד השני, מודיעים לי, העלו באש את הסובארו. העלו, טוב, שרפו את הסובארו. משטרה כמובן חוקרת, מי, מה, למה, כמה, אני בתור דקה יודע מי עשה את זה. מרים טלפון לבן אדם, אומר לו, יש לי שיחה איתך דיבור. שואל אותי, דיבור של גברים? לא, דיבור של גברים אצלי בבית. מגיע. אומר לו, תגיד, מה זה המשחקים האלה ל"ג בעומר? תסתכל עליי, הוא אומר, תשמע, אתה חתיכת בכיין קוטר. אתה לקחת, הרמת שם 40 בסטות ועוד עשרות מחסנים. קח בחשבון שיש איזה 400-500 שנות מאסר מצטברות אצל כל בעלי הבסטות והמחסנים האלה. אנחנו יודעים שהכוונות שלך טובות. אנחנו יודעים שאתה מתכנן עם העגלות והכל, הכל אנחנו יודעים. אתה לקחת בלי צו של בית משפט, בלי כלום, את העגלות, עם הדברים, עם הציוד, עם הכל, גם עברת עבירה פלילית, גם אנחנו יכולים לתבוע אותך אזרחית. אנחנו לא עשינו את זה, כי אנחנו יודעים שהכוונות שלך טובות. אבל אנחנו צריכים לעשות משהו, לקחת, לשמור קצת על הכבוד שלנו. אז קנית רכב פרטי מרצדס, העמדת אותו ליד הסובארו, מה עשינו? חיכינו שתעביר את הדברים מהסובארו למרצדס ושרפנו לך את הסובארו. גבר. אז עכשיו מה קורה? במקום סובארו 300,000 קילומטר, במקום שתקבל במקרה הטוב 40% ממחיר מחירון, או תקבל מחיר מחירון מלא. אז אתה בכיין קוטר, די, צא מזה. אבל אני אשאל אותך שאלה אחרת. נו. ידעת שאתה בא לקדנציה אחת? אני אגיד לך למה אני שואל את זה. היית מתנהג ככה, שזה משהו לא פופולרי, לא אתה מפסיד מצביעים פוטנציאליים, שאתה מפרק להם את מקור ההכנסה. תראה, אני לא ידעתי שאני בא לקדנציה אחת, אבל בשלב מסוים אני חוויתי תקופה מאוד קשה. קח בחשבון שבשנת 2000 התחילו האירועים של התנועה האסלאמית, כולל אירועים בטבריה, כולל העובדה שהתנועה האסלאמית התחילה לחדש פעילות של מסגדים בכל הארץ. בטבריה היה לנו אירוע מיוחד, תכף אני אסביר איך זה מתקשר לשאלה אם עוד קדנציה או לא עוד קדנציה. בטבריה היה לנו מסגד שקראו לו אל-בחר, מסגד הים, מסגד המים. הוא היה פעם עם חיבור ישיר לכנרת, ב-1934 היה בטבריה שיטפון ענק, הבריטים בתקופת המנדט, ב-1935 בנו את הטיילת של טבריה, ונחסמה הגישה הישירה מהמים למסגד, אבל עד היום אתה רואה את הפתח שסירות היו יכולות להיכנס ישירות לתחום המסגד מהכנרת. והסתבר שמה שקרה זה שבית משפט שם, היה שם איזשהו נרקומן שהביא אותו לדיון להארכת מעצר, ובית המשפט אמר שהוא יהיה במעצר בית, ושאל אותו איפה הוא גר, הוא אמר באל-בחר. אז בית המשפט קבע שבחוסר הבנה מוחלט של בית משפט ושל המשטרה שהוא יהיה במעצר בית באל-בחר. אז עכשיו היה לו מסמך שהוא גר במסגד, שהיה מסגד לא פעיל. והוא היה לו קר בחורף, אז הוא עשה שם מדורה.
וכמובן פייח את כל המסגד והתחיל בלגן נורא עם התנועה האסלאמית. אני כמובן סגרתי מיד את השטח וגידרתי אותו, הכנסתי על המבנה כמבנה מסוכן, והיו כל יום שישי מתכנסים לי כמה אלפי אנשים בכיכר ליד, עם שייח ראאד סלאח שהיה בא והיה מטיף כל מיני דברים. ובין היתר ביום השישי אחד כזה אני עומד שם במרפסת במלון שרתון מוריה, לידי יש את איש בכיר בשירותי הביטחון שהיה אחראי על האזור ומפקד המרחב של המשטרה, ומתחתיי ראאד סלאח נואם, מטיף, עם כמות גדולה מאוד של אנשים שיושבת שם ומאזינה לו. ואז אני בא ושואל את מפקד המשטרה, תשמע, יש פה בעצם משהו, הפגנה לא חוקית, ולמה אתה לא מפזר אותה? הוא אומר, תראה, זה טקס שהוא בעצם טקס דתי, ומה שנאמר שם זה כל מיני פתוות מהקוראן. אמרתי לו, תראה, עם כל הכבוד שאני רוכש לעצמי, לא זכור לי שאני מופיע בקוראן, ומה שהוא כרגע אמר זה שהיה כדאי שלראש העירייה בני קריתי יגדרו את ידיו מכל הפעילויות שלו. הוא אומר, אני לא יכול לפזר. אתה לא יכול לפזר, אין שום בעיה. בקשר קורא לארצי מרדכי שהיה מנהל אגף שפע, שיפור פני עיר, ולשמעון פיני. אני אומר להם, אני רוצה את כל המשאיות של התברואה עכשיו בכיכר המסגד. אלה חבר'ה, 5 דקות אחרי זה, כל משאיות של התברואה, ואני מדבר על כל הרכבים הכבדים של העירייה, עם כל האנשים של התברואה, שהם גם סיפור בפני עצמו, כי היו שם הרבה נרקומנים משוקמים, שנתנו את הנשמה על זה שקיבלו אותם לעבודה וכיבדו אותם בעבודה. וכול, אתה רואה פתאום שומע רעש כמו של חטיבה משוריינת שמגיעה אליך. אתה רואה את כל מפקד המרחב, אתה רואה את מפקד השב"כ שם, מתחילים להחליף צבעים, וכל החבר'ה מגיעים עם מוטות ברזל כאלה על המסעיות, עם הצופרי האוויר, כולם מגיעים, נכנסים שם לכיכר המסגד, כל הציבור שהיה שם בורח כל עוד נפשו בו, ואלה רצים אחריהם עם המוטות שם בכל רחבי העיר. וכך התחיל בלגן שאחרי זה בחודש אוקטובר התחילו אירועי הר הבית בעקבות העלייה של אריאל שרון להר הבית. התחילו מהומות ופרעות באזור הצפון, ולנו בטבריה היה גם עניין אישי, מכיוון שהיו 3 חיילים שנחטפו בהר דוב, אחד מהם היה עדי אביטן שהוא בן טבריה. התחילה תקופה מאוד בעייתית ומאוד מאוד מורכבת, וזו הייתה מלחמת הישרדות, מלחמת קיום יומיומית שלי במשך כל 5 שנים, איך לקחת ולהחזיק מערכת כזו בתקופה כל כך מאתגרת, עם הגירעונות ועם הבלגנים ועם זה כל החסימות כבישים באזור הצפון והפגיעה הקשה בתיירות באזור הצפון. ואמרתי לעצמי, אני אבוא לקדנציה, נהיה קדנציה אחת, אנסה להכשיר את דור המשך שיוכל לקחת ולקבל את האחריות אחריי. ראיתי בזה חלק מהשליחות להכשיר דור המשך. אחד הדברים שעשיתי היה לקחת 2 פוליטיקאים צעירים, יוסי בן דוד שהיה אז מהדרך השלישית ולאחר מכן הצטרף לליכוד, ואת דרור ללוש שהיה ממפלגת עבודה. לקחתי 2 ילדים בני 28-9, מיניתי אותם לא רק לסגנים שלי,
אלא גם למנהלי אגפים בפועל. את יוסי בן דוד למנהל אגף רווחה וקהילה, ודרור ללוש למנהל אגף תרבות, חינוך, תרבות, נוער וספורט. אמרתי, בדרך הזו הם לא רק יהיו על תקן של פוליטיקאים, אלא גם על תקן של מנהלי אגפים שמכירים את השטח מלמטה. דרך אגב, זה גם לא בדיוק חוקי, נורמטיבי, מכיוון שיש פוליטיקאי ויש עובד עירייה, אבל במערכת הבינו את הרעיון שלי גם בעירייה וקיבלו את זה, ואמרתי, עכשיו שהחבר'ה הצעירים האלה ייקחו, יתפתחו ושהם יחליפו אותי. מראש לא ראיתי את עצמי כאיזשהו מסמר בלי ראש שנתקע לתקופה ארוכה. מה שרציתי זה לקחת, לייצר איזשהו שינוי, בתקווה שאותם אנשים שעובדים איתי וצמודים אליי ידעו לקחת ולהמשיך אותו. אז אתה שואל אותי מראש, לא הייתה לי תוכנית סדורה וסגורה מראש, אבל שנה לפני הבחירות הגיעה אליי רומי, שהייתה אז רומי ביתי הקטנה, ואמרה לי, אבא, עוד שנה יש בחירות, אנחנו ב4 שנים האחרונות כמעט ולא ראינו אותך, כי הם גרו בתל אביב, תחליט מה אתה רוצה להיות, ראש עיר או אבא. אז פה החלטה הייתה ברורה, אני מעדיף להיות אבא, ככל שהעיר תרצה את שירותיי, תמיד אשמח להתנדב ואשמח להעניק את שירותיי, אבל בטח לא ראיתי את עצמי, כמו שאמרתי, כמי שהגיע לתפקיד חייב לכל החיים. לכל החיים, כן, זה בטוח לא. בכלל, כל הסיפור של טבריה הייתה חוויה מאוד מאוד מיוחדת ושונה, ושוב, כשאתה נמצא בתפקיד כזה כראש עירייה, מצד אחד באים ואומרים, ראש עירייה יש לו כוח אדיר, ומצד שני אתה מגלה שבסופו של דבר לא פעם היכולות שלך מאוד מאוד מוגבלות, מכיוון שבמה שקשור לתכנון אתה קשור וכפוף לגופי תכנון שמעליך, שיכולים לקחת ולהשבית כל שמחה ולעצור כל כוונה טובה ומחשבה טובה שיש לך. ואתה נתקל בביורוקרטיה המנובלת של מדינת ישראל, ואני אקח ואתן דוגמה, הלכו והקימו בטבריה מכון סינון מים. טבריה אחת הערים שמספקת את המים לעצמה, מאיפה? מהכנרת, בצהלה גדולה, בשמחה גדולה, סמוך לפני בחירתי, נחנך מכון סינון מים בטבריה, ומים שואבים מהכנרת, סננים אותם ומופצים בעיר. עכשיו, טבריה, המים, הכנרת היא בערך במינוס 210, הנקודה הגבוהה בטבריה, יחד עם הגובה של מגדל המים, אנחנו נמצאים כבר בקרוב לפלוס 300, אנחנו נמצאים באיזשהו 500 מטר הפרש בין הגובה, אפילו יותר, בין הנקודה שממנה שואבים את המים לבין הנקודה של החלק העליון של מגדל המים של טבריה, שמשרת את העיר, כשיש בדרך 7 אזורי לחץ, עם השבות, עם הכל, מערכת מטורפת שאתה צריך לקחת, להפיל אותה, העלות של ההפעלה שלה היא יקרה מאוד, עם לחצים גבוהים וכו'. כך שמבחינתי מכון סינון המים הזה היה מיותר לחלוטין, אבל הוא נחנך עוד לפני שנכנסתי לתפקיד, ואז אני מקבל דרישת שלום ממקורות. מה דרישת שלום ממקורות? אומרים לי, אני מקבל דרישת תשלום, אתה מפיק מים, תשלם היטל הפקה. יש חוק בארץ שאומר שמי שמפיק עצמאי של מים צריך לשלם היטל הפקה. אני רואה את זה, שפשף את העיניים, ותגיד, מישהו פה נפל על השכל. דעתי למקורות, אתם יודעים מה? לא רוצה להפיק מים. לפי החוק אתם חייבים לספק לי מים. אני רוצה כמו כל עיר אחרת בישראל,
תספקו לי מים. איפה תספקו לי אותם? למעלה, בעיר, כדי שאני אוכל בגרביטציה לקחת להוריד אותם. מה זאת אומרת אתה רוצה מים? יש לך, חבר'ה, אין לי כלום, סגרתי. עכשיו אני רוצה לקבל מכם מים. אני כמו כל עיר בישראל רוצה לקבל מים. אמרו, אבל אין לנו מים, מאיפה נביא לך מים, כמות כזו של מים בירושלים? אמרתי, אין שום בעיה. אני אקח ואזכיר לכם מכון לסינון מים. יש פה, אני אתן לכם, אתם תשלמו לי דמי שכירות חודשיים על מכון, מתקן לסינון מים, והנה יש לכם מקום לסינון מים. תגעו לעלות לי אותם למעלה, ואני אשלם לכם כמו שכל אחד תושב במדינת ישראל משלם עבור מים, ככה אני אשלם לכם כמו לכל אחד. ואני גם אתן לכם מחיר טוב בדמי השכירות על מכון הסינון, כך שבאמת נעשה את זה בהגינות רבה. הם הבינו והם ירדו מהדרישה הזויה הזו, אבל כל החיים אתה מוצא את עצמך בכל מיני מלחמות. היה חוף הקמתי חוף שקמים, וזה אני פחות יותר אסיים את סיפורי טבריה. הקמתי חוף שנקרא חוף שקמים, הגמתי משאבים ממשרד הפנים, במשרד פה, במשרד תיירות, במשרד זה, במשרד פה, במשרד שם. ובאותה תקופה היו לנו הרבה התראות על פיגועים. זו הייתה תקופה שגם היה פיגוע במלון פארק, ומה שאנשים לא יודעים שכשהיה פיגוע במלון פארק היה מתוכנן גם פיגוע באחד מהמלונות הגדולים בטבריה. אנחנו ב-2002? קצת לפני 2001 נדמה לי. בכל אופן, הייתה חוליה של 5 מחבלים, הירדנים נמצאו אותה, הרגו חלק מחברי החוליה ואת היתר צה"ל חיסל. ואז כשרציתי להפעיל את החוף, גם אני כרשות מקומית, אם אני רוצה להפעיל חוף אני צריך רישיון עסק. מי שחותם על רישיון עסק זה אני כראש עירייה. אבל כדי שאני אוכל לחתום על רישיון עסק, אני צריך לעבור את כל התהליך שעובר כל עסק. כולל אישור כבאות והצלה ואישור משטרה ופה ושם, ואז באה המשטרה ואומרת, תשמע, בגלל ההתראות הביטחוניות שיש לנו, ומכיוון שאתה צמוד לכביש טבריה צמח, אנחנו דורשים שתהיה גדר שתפריד בין הכביש לבין החוף, ושהכניסה לחוף תהיה מבוקרת. הכניסה לחוף היא לא תשלום, אבל היא צריכה להיות מבוקרת. בלי זה אנחנו לא ניתן הסכמה להוצאת רישיון עסק. טוב, תהליך מסודר, לקחנו, הוצאנו היתר בנייה, קמנו גדר. מגיע לי רשות מקרקעי ישראל, אז היה מינהל מקרקעי ישראל. אומר לי, תשמע, אתה לקחת, אתה הקמת גדר, זה נגד דעתנו, תצלק אותה, תסיר אותה. אמרתי, אם אני אסיר אותה, אני לא יכול לשמש בחוף, זו דרישה של המשטרה. אמרו, הקרקע היא שלנו, לא מעניין אותנו משטרה, לא משטרה. או שתסיר, או שלא קראו לך את הקרקע. אני בא למשטרה, אני בא להם, תראו מה, אמרו, תשמע, מינהל מקרקעי ישראל לא מעניין אותנו, זו דרישה ביטחונית שלנו. בהתאם לחוק, אם אין גדר, החוף לא מקבל אישור לפעולה. אתה נמצא בין המשטרה לבין זה, אתה מגיע ליוסי קוצ'יק שהיה מנכ"ל משרד ראש הממשלה לנסות לתווך בין המשטרה לבין רמי. שום דבר. טוב, אז יום אחד מגיע אליי עמנואל מס, היועץ המשפטי הוותיק של העירייה, אמר לי, בני, תראה, הגישו נגדנו כתב תביעה, מינהל מקרקעי ישראל, סילוק יד מהקרקע. אמרתי, נו, נהדר. אמרתי לו, נהדר. תביא לי את כתב התביעה, לקחתי, כתבתי בשם ראש עיריית טבריה, אני מסכים לסילוק יד העירייה מהחוף, זה היה יום חמישי בבוקר, ומסכים
שסילוק יד של העירייה מהחוף יבוצע ביום ראשון הקרוב בשעה 8 בבוקר. אמרתי לו, עכשיו גש בבקשה לבית משפט בנצרת ותביא לי חותמת, פסק דין. ואתם, אומר לי, בני, אתה מבין מה אתה עושה? אמרתי לו, לגמרי מבין. חוזר לי מנצרת אחרי איזה שעתיים, עם פסק דין חתום, אני לא יודע למה, אבל השופט נורא צחק כשהוא חתם על זה. אמרתי לו, תראה, שלחתי מכתב מיד למי שהיה אז ראש מינהל מקרקעי ישראל, יעקב אפרתי אז היה, אמרתי לו, יעקב ידידי, מאחר והגשתם תביעה נגדנו לסילוק יד, וברוח היחסים הטובים שבין מינהל מקרקעי ישראל לעיריית טבריה, וכמובן חוסר רצוננו לבוא ולהתעמת איתכם, ניתנה הסכמתנו המיידית לסילוק ידה של העירייה. סילוק יד יתבצע ביום ראשון בשעה 8 בבוקר, עד אז מה שאתם מתבקשים זה פעם אחת לדאוג לשמירה, כי זה חוף שהושקעו בו מיליוני שקלים, והחל מיום ראשון 8 בבוקר לא תהיה שמירה. אתם מתבקשים לדאוג להצלה, כי למרות שמדובר בחניון עדיין יש בו הרבה מתרחצים, אז נא לדאוג ביום ראשון בשעה 8 בבוקר להצלה. הביטוח של העירייה של החוף מסתיים ביום ראשון ב8 בבוקר, נא תדאגו לביטוח, מכיוון שיש שם שטחי גינון גדולים, אז נא לדאוג החל מיום ראשון בשעה 8 בבוקר לגינון. הגינון צורך הרבה מים ויש גם צריכת חשמל, אז אתם צריכת חשמל נא להסדיר מול חברת חשמל. אנחנו נודיע לחברת חשמל שמיום ראשון ב8 בבוקר אנחנו מסירים אחריות שלנו מהחוף. ולגבי המים אתם מתבקשים להגיע למים של טבריה כדי ולחתום על חוזה מסודר להספקת מים. וכמובן בנוסף, מכיוון שמדינת ישראל חווה בתשלום ארנונה בטבריה, יש ערים שבהם פטורה, אבל בטבריה היא חווה, ויש פה 1.6 קילומטר של חוף, אז גם מצורף בזה חשבון ארנונה על קרקע תפוסה עבור החוף, ואני מאחל לכם בהצלחה. עם המשוגע הזה לא מתעסקים יותר. טוב, 10 דקות אחרי זה כמובן טלפון מאפרתי, בני, מה? יעקב ידידי, מה? אתם פניתם לבית משפט, ביקשתם, מה, אני אריב איתך? בקיצור, בני, בוא, אתה לא רוצה לבטל. זה חוף ללא תשלום. מה אתה רוצה מהחיים שלי? קחו אותו, תענו. התחיל משא ומתן, בקיצור, בסוף אמרתי, אתה רוצה שאני אסכים לביטול פסק הדין? אין שום בעיה. תן לי א', ב', ג', נתתי לו רשימת מכולת של איזה 20 מיליון שקל. קיבלת. תודה רבה. שוב, אתה בא ואתה רואה את הדרך שבה רשויות מדינה מפעילות את הכוח שלהם בצורה לא סבירה ולא מידתית ולא הגיונית. אז או שאתה יודע איך להתמודד עם זה, או שאתה לא יודע איך להתמודד עם זה. סיפור האחרון שאני חייב בנושא טבריה, אחת הבעיות הגדולות שהייתה לי בטבריה, כשנכנסתי, זה הבעיה של גברים. בטבריה חיו לפני 1600 שנים בערך 40,000 איש. צריך לזכור שתוחלת החיים הזו הייתה קצרה מתוחלת החיים היום. ובעצם כל 40-45 שנים נוספו עוד סדר גודל של 40,000 גברים לעיר, ואז חלקים גדולים מהעיר הם שימשו לקבורה. ובהרבה מאוד מקומות, ברגע שאתה לוקח, אתה רוצה לעשות פיתוח, אתה מתחיל לחפור, אתה נתקל בקברים. עכשיו, לפני שנבחרתי, עוד היה סיפור עם בנק לאומי, עם מלון הולידיי אין, שעשו שם עבודות ופגעו בקברים, ואז התחילה מהומה
גדולה של אתרא קדישא, כולל החרמה של בנק לאומי, ובנק לאומי אז נפטר מכל בתי המלון שלו, בכלל מאפריקה ישראל, רק כדי לקחת ולהשתחרר מהצרה הזו. והבנתי שאתה לא יכול לקחת, מה שהיו עושים, היו רוצים לעשות איזשהו בינוי, היו חופרים במהירות מרבית להספיק לקחת ולטחון ולגרוס וזה, לפני שיגיעו אנשי אתרא קדישא כשהם היו מגיעים, בלגן, הפגנות, צירת עבודה וכו'. לא עובד. זה לא נכון לעשות את זה, לא נכון להיות ככה. בכל אופן, התברר לי שהרב שמידל, שהוא המנהיג בעצם של אתרא קדישא, הוא חסיד קרלין וגם אני חסיד קרלין. ביקשתי לקבוע פגישה אצל האדמו"ר, ובפגישה באתי ואמרתי, תשמעו, כל הסיפור הזה של התחרות של המרוץ, מי יספיק ראשון, הקבלנים לגרוס, או שאתרא קדישא לגלות ולעצור, סיפור שהוא לא נכון ולא ראוי. מה שאני מציע בכל מקרה שאנחנו ניקח ונבצע עבודות, או איזשהו גוף יבצע עבודות, ואנחנו נגלה סימן כלשהו לכפרים, בהוראה מפורשת שלי העבודה תיעצר, אנשים של אתרא קדישא יוזמנו, יראו מה יש שם, מה אין שם, מה שאני מצפה, כי אנחנו צריכים גם לבנות ולפתח, שאתרא קדישא תציע לנו פתרון שעומד בתנאי ההלכה, ויש פתרונות גם על פי ההלכה, איך אפשר לקחת ואיך אפשר להתנהל בצורה טובה, נכונה וראויה, כדי שאפשר יהיה גם לכבד את הכפרים, וגם לקחת ולהמשיך לפתח. והגענו להסכמה והבנה כזו, תחת האדמו"ר, שאמר שכל עוד ההחלטה היא החלטה הלכתית של אתרא קדישא, אז אין שום בעיה, כי בסופו של דבר, מצד שני, יש דרכים לקחת ולתת פתרונות, למשל, דרך אחת שהיא דרך חוקית, הוא שאל אותי האדמו"ר בשעתו, מה למשל, למה אתה מתכוון? אמרתי לו, אני מתכוון לליקוט עצמות. מה זה ליקוט עצמות? בשעתו, לפני 2000 שנים, בקבורה, לא היו קבורים, מקום הקבורה היה מקום קבורה, הראשון היה מקום קבורה ארעי, בשדה עד שכל החומרים האורגניים בעצם התפרקו ונשאר רק השלט, ואז היו מעבירים את העצמות לקבורה במקום אחר, שבו ניתן היה לרכז עצמות. הרי אם היית לוקח גופה ושם אותה נניח בתוך איזה מערה, היית במצב שאתה לא יכול להיכנס יותר למערה הזאת. ברגע שמדובר רק בעצמות, אחרי שכבר לא נשארו חומרים אורגניים, רגילים לסיפור אחר. וכך עבדנו כמה שנים, ואז יום אחד, כיוון שהיו פקקי תנועה אדירים בטבריה, במיוחד בירידה לעיר, רחוב הלכדב שם, ביקשתי לקחת ולייצר ציר מקביל, שיכול לשחרר חלק מהתנועה. בנצי סלמן אז מנכ"ל מע"צ, ולאחר מכן מונה בהמשך גם למנכ"ל משרד התחבורה, והוא אומר, נשמע בני, אני לא יכול לתקצב לך את זה. תקצוב של כביש כזה היה סדר גודל של 3.5-4 מיליון שקל, של הכביש המקביל, רחוב בן זכאי. אמרתי, אני יכול לתקצב במשרד התחבורה רק כביש שמשרת, כביש בין עירוני שנמצא בתוך שטח עירוני, זה אני יכול לתקצב, אבל אתה לוקח רחוב מקביל, שהוא לא מוגדר ככביש בין עירוני, ולכן את זה אני לא יכול לתקצב. אמרתי, אם כך, הבנתי. פניתי לרב שמידל, אמרתי לו, בוא נשב על המפות שיש לך של אזורי קבורה בטבריה, וגיליתי שבין היתר גם ציר הלכדף עובר מעל שטח שיש בו קברים יהודים. אמרתי, אם זה כך,
שמתי שם שלט שאומר בציר לחדד לידיעת הכהנים כביש זה עובר מעל שטח בית עלמין, לפי ההלכה הכניסה לכהנים אסורה. אתה שם את השלט, דקה אחרי זה כל העיר לא יכולה לזוז, לא קדימה, לא אחורה, לא ימינה, לא שמאלה, כביש הראשי שיורד לתוך העיר. אומר לי, אני מקבל כמובן מיד טלפון, מליזה מרביץ שהיה אז ראש ועדת הכספים של הכנסת, הוא אומר, בני, מה הסיפור? הוא אומר לי, תראה, אמרתי לו, תראה, במסגרת הבדיקות שביצעתי, ישבתי עם הרב שמידל, והוא העלה את אוזני שכך וכך. אז מה, שאני אטעה? לא רוצה לדעות אף אחד. הוא אומר, מה הפתרון? אמרתי לו, יש פתרון, אפשר לעשות רחוב מקביל בין זכאי. הוא אומר, נו, ולמה לא עושים? אמרתי, בנצי לא מסכים. טוב, רק הבעיה היא שהסתבר שגם בן זכאי נמצא מעל דברים, אז צריך לעשות אותו עם חלל כהנים, שזה מבנים מיוחדים שאתה עושה מתחת לכביש, וזה מייקר את הכביש בערך בפי 4 או פי 5. אומר, הבנו. טוב, הגיעו מעץ, משרד התחבורה לוועדות הכספים, והתחילו לשאול אותם כל מיני שאלות על כל מיני דברים, עד שבנצי סלמן הבין שיש פה איזושהי בעיה, ואמר, תגידו לי, איפה יש בעיה שאני יכול לפתור אותה? אמרו לו, שמענו שיש בעיה בטבריה. הוא אומר, לא, לא, בעיה בטבריה כבר פתרתי, עם בני קריאתי. מרים אליי טלפון, אומר לי, בני, יא בן, קיבלת, די, תשחרר לי את כל התקציב. תקציב שוחרר. לקחנו ועשינו שם דרך כהנים. עכשיו דרך כהנים זה חללים כאלה של בטון, כדי שהחללים האלה יהיו קשרים על פי ההלכה, הם חייבים, הם צריכים להיות עם אוויר בפנים. יש חשש שלא יהיה מצב אנחנו מגיעים לקראת החנוכה של הכביש הזה, חבר'ה באים ואומרים לי, אנחנו רוצים לוודא שהחללים האלה הם באמת נשארו חללים ולא נסתמו באפר. אמרתי, אין שום בעיה, אני אקח סיב אופטי, נכניס אותו בצד, הכניס אותו למעלה, זו ירידה, הכניס אותו למעלה, ובסיב אופטי אפשר יהיה לקחת ולוודא שהכל פנוי בפנים, ואמרו לי, לא, היה איזה עוזר של הרב, איזה יעקב אחד. הוא הגיע לי עם סקייטבורד, אני לא מספיק להגיד מילה, הוא על הסקייטבורד נשכב לי, ואף פנימה לתוך החללים האלה, ואני תופס את הראש, ואני אומר, מה קורה אם עכשיו הוא נופל, הוא נתקע לי באיזשהו מקום בכביש הזה, כמה מאות מטרים של כביש, שיורד למטה, אם הוא עכשיו נתקע לי, איך אני יודע איפה למצוא אותו, איך אני יודע איך להוציא אותו, אני צריך להתחיל לפרק, לשמור את הכביש כדי להוציא אותו. ושמחתי יצא מהצד השני. אתה ראית שיש שם באמת אמונה במה שהם עושים, יש שם הרבה, יש שם מסירות נפש. אדם מוכן לקחת, לסכן את החיים שלו, לוודא שהחללים הם באמת חללים. אז אתה יכול לחשוב אחרת, אתה יכול לבוא, אתה בא ואתה אומר, תשמע, מבחינתי זה שטויות. דע לכבד גם דעה של אחרים. בני, אני רוצה לשאול אותך, בכל זאת היית 5 שנים ראש עיריית טבריה, המשכת אחרי זה בדברים אחרים, היית לפני זה, איך היית מסכם את 5 שנים האלה של ראש העיר? אלה היו 5 שנים מאוד מאוד מיוחדות, מאתגרות בצורה בלתי רגילה, מעניינות בצורה בלתי רגילה. אני חושב שהייתה לי הזדמנות מיוחדת ונהדרת לעשות דברים שאני מאמין בהם. כל ההסתכלות שלי הייתה הסתכלות ארוכת טווח.
לא כל, הרוב המוחלט של ההסתכלות שלי, הייתה הסתכלות ארוכת טווח, איך לנסות ולבנות תשתיות נכונות לטווח ארוך, כדי באמת לחולל איזשהו שינוי בעיר. יש דברים שהצלחתי, יש הרבה דברים שהתנעתי, ולצערי לא הייתה להם המשכיות, אבל בסופו של דבר, זו חוויה מאלפת מאין כמותה, ואני חושב שבדברים שהצלחתי, אני חושב שבסופו של דבר עשיתי טוב לעיר. גם אני חושב כך, אבל זה לא חשוב מה אני חושב, חשוב מה התושבים חשבו ומה אתה שומע מהם היום. תראה, אני חושב שבתקופה ההיא, מעט מאוד אנשים בעיר הבינו מה אני עושה ולמה אני עושה. אבל עכשיו שיש פתאום את טבריה המושבה, ומדברים 20 שנה אחרי שאני כבר לא ראש עירייה, טבריה המושבה זה היה פרויקט שלי. אני הכנתי אותו. אני צירפתי את השטחים, ואני השארתי את התוכניות. שעכשיו שעומדים לחנוך את מגרש הכדורגל, שהוא ההתחלה של קריית הספורט, זו קריית ספורט שאני תכננתי ואני השארתי. שעכשיו הולכים להקים במתחם, בכניסה הדרומית של העיר, אזור עם 3,000 חדרי מלון ועם מרכז קונגרסים, וזו בעצם יהיה הבסיס התיירותי החדש של טבריה. זו תוכנית שאני הכנתי, שאני העברתי אותה ברשויות התכנון. לוקח זמן עד שבסופו של דבר תוכנית כזו יוצאת ליישום, אבל הרבה מאוד דברים שקורים היום בטבריה, אלה הם דברים שהם תוצאה של הפעולות שאני עשיתי, ואני חושב שהיום התושבים מבינים הרבה יותר את אותן פעולות שהם לא הצליחו ולא השכילו להבין בזמן אמיתי. בני, אני רוצה להודות לך על המפגש הזה, וניפגש למפגש שלישי. תודה.